רבה. אוקיי, אז ברוכים הבאים לכותל המערבי. אבל גם אני איש ירושלים, נולדתי שבועיים לפני המלחמה, בסדר? בירושלים, זה הזדמנות אחרת. איזה מלחמה? אז אני חושב שאתה, במקום את ההקדמות במקום הלא נוח והעומה הזה, ברוך השם עומה, בואו נמצא מקום את התחנה הראשונה שהשקטה יותר, נתחיל שם את כל ההקדמות. בסדר? בואו בבקשה אחריי, בכבוד. אם אפשר לדבר על שמחה בתקופה הזאת של השנה. הכותרת של הסיור הזה היא הכותל המערבי, או אין השכינה זזה מכותל המערבי. כשעמית ביקש ממני לעשות סיור סביב הכותל המערבי, חשבתי לעצמי מה אני כבר יכול לחדש בכותל המערבי. הרי הקהל של עמיתים זה קהל של אנשים מטיילים ונבונים ויודעים ומכירים, ובטח לכותל המערבי, מה אני יכול לחדש כבר? חשבתי לעצמי, והמסקנה שהגעתי, שבאמת אין לי מה לחדש לכם על הכותל המערבי, כי באמת הדברים אולי ידועים. ובכל זאת, חשבתי שפשוט בדרך כלל, לפעמים עושים סיור, אני יודע, בעקבות תקופה מסוימת או דמות מסוימת, או אנחנו, הנושא שלנו לא יהיה תקופה ולא דמות, הנושא שלנו יהיה הכותל המערבי, או נקרא לזה עוטף הכותל המערבי. אתרים מתקופות שונות, ממגוון של נושאים, שמשהו משותף להם זה הקרבה לכותל המערבי. הכותל המערבי במובנו המוכר, לא המתחכם, במובנו של רחבת התפילה המוכרת. אבל בכל אופן לנסות לראות כמה דברים שאולי לא מובנים אליהם, ובכל זאת מחדשים משהו סביב הכותל. ולכן זה מה שאנחנו נעשה, אנחנו באמת נעשה איזשהו מסלול שהוא יהיה מזורז מאוד, כי שעתיים זה בהחלט לא מספיק, גם לא יומיים. ירושלים היא עיר הנצח, אין סוף פה של מה שאפשר ללמוד ולחדש כל הזמן. ואנחנו אנחנו כרגע נמצאים מתחת לבית הליבה, נכנסנו למבנה שהוא, למי שלא מכיר, מבנה חדש מאוד, שכבש חלק מרחבת התפילה של הכותל המערבי. יש בו, הוא מבנה של הקרן למורשת הכותל המערבי, והוא מאכלס חדרי לימוד, אולמות, כל מיני מתקנים שקשורים לכנסים והתכנסויות. ובקומה שמתחת נערכו חפירות הצלה, שאנחנו כרגע נמצאים כרגע בהן. ואתם יודעים, יש שני, קודם כל מה שאמר עמית, סליחה תוך כדי הדברים, מי שמעוניין לקבל את הניוזלטר הזה מדי שישי, מוזמן, לא זה בסדר, אני אחזיק את זה, מוזמן להעביר, תעבירו ביניכם מי שצריך טוב את הכתובת מייל שלו. את השמות אני לא צריך, אבל אם תכתבו את השם זה יעזור לי לפענח את כתובת המייל. אני לא אשים השם שום דבר. אוקיי. אתם יודעים שיש, כשלפעמים שארכיאולוג ניגש לחפירה ארכיאולוגית, אז יש מקומות כמו סתם איזשהו תל בתולי, שהוא נכנס ותוקע איזשהו מקל ואומר, אוקיי, פה נראית ונראה מה קורה. והוא לא יודע מה הולך למצוא. ויש מקומות שארכיאולוג מגיע והוא יודע מה הולך לצפות, למה לצפות. והאתר הזה שייך לסוג השני של האתרים. מי שחפר פה וחופר פה עד עכשיו, ידע מה הולך לגלות, פחות או יותר. הוא לא ידע איך זה יתגלה, הוא לא ידע איך זה ישתמר, אבל ידע מה הולך לגלות. ומה הולך לגלות? הוא הולך לגלות את הקרדו המזרחי של ירושלים. אני אסביר. מחר, אתם יודעים שלפי המקורות ההיסטוריים, החורבן הוא דווקא קורה היום, בזיין באב. המסורת שלנו לקחה את תשעה באב, יש גם תאריך של 10 באב שגם הוא, יש לו מקורות, אבל אנחנו הלכנו 9 באב. בכל אופן, הימים האלה שאנחנו מדברים עליהם, בשנת 70 לספירה, חרבה ירושלים, נשרף בית המקדש. לאחר החורבן, ירושלים פותחת דף חדש שלא דומה לשום דף שהיה לפניה. ירושלים לא תראה עוד אף פעם אותו דבר. וזה נכון גם מבחינה הרוחנית-תרבותית, גם מבחינה הפיזית. וכעבור זמן, כאשר ירושלים עומדת בחורבנה, בשיממונה, הרומאים בונים את ירושלים מחדש,
במחצית הראשונה של המאה השנייה, אבל מחדש לגמרי, וגם משנים את תרבותה, העיר נבנית כעיר רומית לכל דבר, עם מקדשים רומאים, כולל על הר הבית עצמו, עם בתי מרחץ וכל מתקני השעשועים, הבילויים של הרומאים, ואפילו את שמה של העיר הם משנים לאיליה קפיטולינה. ולצורך כך הם בעצם בונים את העיר מחדש. הם סוללים ברחובות חדשים, שיהיו רחובות הראשיים של ירושלים, שאינם דומים וגם לא קשורים לירושלים של אז. ירושלים של אז כבר לא קשורה לסיפור. המקור העיקרי להבנת ירושלים של איליה קפיטולינה הוא מפת מיידווה. מפה שנמצאה במיידווה, מדבה, שבעבר הירדן המזרחי, ירדן של היום, ברצפה שמתחת לרצפת כנסייה חדשה מן המאה ה-19, מתחתיה רצפת פסיפס של כנסייה מן התקופה הביזנטית, מה שבעצם מהווה את למעשה את המפה הראשונה של ארץ ישראל, המפה הראשונה בתולדות ארץ ישראל, ששרדה. היו בוודאי מפות שקדמו לה, אבל זאת המפה ששרדה, כשהאומן הפסיפס מבליט את הדברים שהיו חשובים לו כנוצרי. את ירושלים הוא הבליט מאוד, הבליט במיוחד. והרושם שהוא מותיר לנו, אני כמובן, בכלל, אני מקצר, אני באופן כללי מקצר, כן? כי, שוב, אנחנו בזמן מאוד, מאוד קצוב. אז כמובן שאם יש שאלות, משהו לא ברור, אז אני כמובן אשמח לענות עם מה שאני יודע. אבל אני באופן כללי אשתדל להזדרז ולהסתמך על זה שאתם מגיעים עם רקע. שוב, אם אני טועה, מותר לי. תגידו לי על מה אתה מדבר, אתה מדבר לא ברור, ואז אני אשתדל להסביר את עצמי. בסדר? אז מפת מיידווה מתעדת את ארץ ישראל במאה השישית. זה לא מה שאני מראה, אני אומרת ירושלים. מפת ארץ ישראל הרבה יותר גדולה. זה החלק של ירושלים במפה הזאת, מין אליפסה כזאת, שבמרכזה נמצאות הכנסיות החשובות באותה תקופה, כנסיית הקבר, כנסיית הנה, כנסיית ציון. אבל מה שכרגע אני רוצה, למרות שאני יודע שאתם רואים את זה ממרחק, אני יודע את זה, למרות זאת אתם יכולים לראות שאת העיר חותך פס לבן, נכון? עם שורות כאלה של שיניים, משני צידיו. הפס הזה הוא רחוב הקרדו שחותך את העיר מצפון לדרום, במושגים של ימינו, כי העיר הרומית ביזנטית בעצם שמרה על המבנה של איליה קפיטולינה עד עצם היום הזה, התוואי, המבנה של העיר, מה שנקרא היום העיר העתיקה, הוא בעצם הסיפור של העיר הרומית, הרומית ביזנטית. אז במושגים של ימינו, קו הרחוב שחותך משער שכם במושגים של היום, שער שכם בצפון ועד שער ציון בדרום, שוב במושגים של ימינו, רחוב אחד ראשי שהתוואי שלו מוכר לנו עד היום בעיר העתיקה של היום. אם אני ברובע היהודי, זה רחוב היהודים סלש חב"ד. אם אני באזור רובע המוסלמי נוצרי, אז זה בית הבד, רחוב בית הבד, רחוב הצורפים, רחוב הבשמים. לא, רגע, שנייה, אני בכוונה, שנייה, יפה. עכשיו, יש לרחוב הזה גם רחוב מקביל, כלומר צולב, כמו בעיר רומית, המבנה של עיר רומית אחרת, עיר רומית רגילה, רחוב שמתחיל בשער שנקרא היום שער יפו, והולך מזרחה. אני אסתפק בזה כרגע. אני כן רוצה לומר שכשמסתכלים למפה, אז רואים שרחוב הקרדו הזה, שנראה רחוב הקרדו המרכזי שחותך את העיר מצפון לדרום, הוא בעצם לא היחידי. יש רחוב שמקביל אליו, שזה הרחוב הזה. אתם רואים במרחק הזה משהו? אני אתקרב קצת. זה הרחוב הזה, שהוא בעצם מקביל לרחוב הקרדו שנראה המרכזי. עכשיו אם תשימו לב, ברחוב הקרדו הזה, שהוא מקביל, ברחוב המקביל לקרדו, יש שורת שיניים אחת, שזה מה זה בעצם שורות של עמודים לאורך הרחוב, שורות של עמודים, ברחוב המקביל יש רק שורת עמודים אחת. הרושם שמתקבל מן המפה הזאת, הוא, הרושם הראשוני אני מדגיש, הוא שאותו רחוב קרדו שאני הדגשתי בדברים שלי, הוא רחוב הקרדו הראשי. והוא זה שבמקור, כן, במקור, כלומר, המפה הזאת היא מפה ביזנטית, אבל כבר בתקופה הרומית, זה היה רחוב הקרדו הראשי, ומקביל אליו רחוב קרדו נוסף, או רחוב מסחרי נוסף,
שגם הוא הולך באותו כיוון, במושגים של ימינו, משער שכם, גם הוא יוצא משער שכם, שניהם יוצאים מרחבת שער שכם, אבל הוא מסתיים במה שיקרה לנו, בלשון שלנו היום, יקרה שער האשפות. אוקיי? במשך הרבה שנים, המחקר קינה את הרחובות האלה, הקרדו הראשי והקרדו המשני. כאילו, המשני זה הקרדו שהולך משער, שער שכם לכיוון שער האשפות, הוא גם נראה ככה גם בצד יותר מבחינה גיאוגרפית, מה שנראה מרכזי זה הקרדו הזה המרכזי. אני אומר, זה היה הרושם מלשון עבר. כאשר נכפר הרובע היהודי בשנות ה-70 של המאה הקודמת, על ידי נחמן אביגד, כן, חפרו ברחוב היהודים, רחוב חב"ד, גם שם ידעו שהולכים למצוא את הקרדו, ובאמת מצאו את הקרדו, אתם מכירים את זה, את הקרדו הפתוח ברובע היהודי, כן? והיה ברור שהמציאו קרדו, מצאו אותו אפילו עם החנויות ששרדו בחלקן, מאוד מאוד מרשים, ואתר תיירותי מאוד מאוד מוכר. הייתה רק בעיה אחת קטנה עם הממצא הזה שמצאו שם, אפילו בעיה מביכה. הקרדו שמצאו ברובע היהודי היה קרדו ביזנטי, וציפו למצוא את הקרדו הרומי, שהרי הרומאים הם אלה שיסדו איתי לקפיטולינה. אז זה לא כל כך התאים למה שציפו. וחיפשו, זה לא שלא חיפשו, אבל מה לעשות, לא מצאו. אז נתנו כל מיני הסברים, שזה היה מקומה של המחנה הצבאי, ואולי התחילו לבנות ולא גמרו, כל מיני סוגים של הסברים, אבל תכלס זה היה הנתון, באמת היא שהנתון היה די מביך. נמצאו חלקים של הקרדו הרומי, של איל הקפיטולינה, באזור הזה, באזור הצפוני, של שער שכם או שער רחבת העמוד, כן, או שער העמוד, כן נמצאו פה שרידים רומים, שגם אפשר לראות אותם היום דרך אגב, אבל זה באזור הצפוני, באזור הדרומי, מה שנקרא היום הרובע היהודי, בואכה שער ציון, לא נמצא קרדו רומי. וזה גרם בעצם לתסכול, כי זה קלקל את ההסבר על העיר הרומית. אבל יש לזה הסבר, זה... שמה? שזה היה תוספת והמשך כדי לחבר את הקרדו לכנסייה שלהם. יפה. אז אני, מה שנקרא, הרמת לי. כן, אני כאילו, התכוונתי לגייס זה, אבל לא עכשיו, אלא בעוד שני משפטים. מה שקרה, שלפני בערך 20 שנה, אולי אני קצת מגזים, פחות מ-20 שנה, נערכות פה באזור הזה חפירות, כמו שאמרתי, ירדו מה הולכים למצוא. ופה, סוף סוף למרבה הנחת, באמת מצאו מה שציפו. כלומר, רחוב הקרדו שאנחנו כרגע יושבים עליו כרגע, אל המרצפות הגדולות האלה, שנמצאו ממש כמו שאתם רואים, זה רחוב ממש מהתקופה הרומית, הוא אכן נמצא מהתקופה הרומית. הוא סוף סוף מילא את הייעוד שלו, מילא את הציפייה. זה רחוב הקרדו של איליה קפיטולינה. לא ביזנטי, זה רחוב הקרדו אמיתי רומי. גם הוא וגם פתחי החנויות של אורקו, רואים פה פתחים של חנויות, אבל אז החפירה הזאת בעצם העלתה דבר מעניין. החפירה הזאת הראתה שהקרדו הזה הוא בכלל לא משני כמו שחשבנו בהתחלה. אתם יכולים לראות פה בספרי לימוד עד היום הזה, שכתוב קרדו משני וקרדו ראשי. כן, השתמשו אז, היום כבר לא משתמשים במושגים האלה. היום משתמשים בקרדו מערבי ומזרחי. פתאום מתברר קודם כל שהקרדו הזה לא פחות מכובד מהקרדו ההוא. דבר שני, מתברר שמפת מדווה, כמה שהיא מדויקת ואנחנו מאוד מתלהבים ממנה ובצדק, היא לא דייקה במקרה הזה, יש חנויות משני הצדדים, שורות השיניים האלה, היינו צריכים לראות אותם גם פה. אולי זה לא יסתדר לו עם המקום של הפסיפס, אני לא יודע. אבל נמצאו פה פתחים של חנויות, הנה דוגמה לאחת מהם, פה מעבר לגדר העץ הזאת. וכאן אני מגיע למה שאומר חברנו שלמה. ובעצם התקבלה התובנה הזאת, התקבלה התובנה שכאשר איליה קפיטולינה נבנתה, בעצם הקרדו הראשי, אפשר לקרוא לזה כל איזה ככה, הקרדו הראשי היה זה. וזה לא סתם היה הקרדו הראשי, קודם כל יש בזה היגיון גיאוגרפי. ההיגיון הגיאוגרפי הוא שאנחנו כרגע יושבים בתוך תוואי של עמק, ואדי, הנקרא בשם הסתמי, הגאי. סתם שם כזה סתמי, אין לו שם באמת, כמו להגיד כמו הוואדי, אלוואד, הגאי. השם הזה הוא שם שמקורו במקרא, ראשית ימי בית שני, נחמיה משתמש בזה לראשונה. בתקופת בית שני יותר מאוחר, דווקא יש כן לעמק הזה, יש כן שם, טרופויון, עמק עושה הגבינה, אבל נקבע השם הגאי, ככה קבע נחמיה, השם הגאי. הגאי הזה הוא ואדי טבעי, הוא עמק טבעי, אנחנו יותר מאוחר נראה שהוא דגם של ירושלים,
יש לי את זה גם פה בחוברת הזאת, אבל אחר כך זה יותר נוח להראות את זה, אז אני לא רוצה להשחית כרגע זמן על מה שאני לא חייב. בעצם מדובר בעמק, בוואדי, שראשיתו באזור שער שכם של היום, ואחריתו הוא מתחתר והולך למרגלות הר הבית, אנחנו כרגע למרגלות הר הבית, ובהמשך למרגלות עיר דוד, עד שהוא מתחבר לו אל הקדרון, שם בפינה שם התחתונה של עיר דוד, איפה שברכת השילוח. אנחנו נראה איזה דגם ואיזה יותר ברור בעין. כלומר, אנחנו הולכים, תודה רבה, אנחנו הולכים כלומר, הרחוב הזה הולך לאורך גיא, ולכן התוואי הזה הוא טופוגרפי. זאת גם הסיבה שבמפה רואים שהתוואי הוא לא ישר, הוא עושה מין זווית כזאת. כי הוא הולך לאורך גיא, וזה הגיוני לסלול דרך על ואדי, על גיא, ולא באמצע איזשהו הר. אז קודם כל במובן הזה, ומה שבעצם התובנה שהתבררה, זה שכמו שאומר שלמה, זה באמת היה רחוב הקרדו המרכזי בתקופה הרומית. בתקופה הביזנטית הלכו, ויכול להיות שהיה פה איזושהי התחלה של קרדו, כן, אבל הלכו והמשיכו אותו עד הסוף, אבל זה קרה בגלל הסיבות שהיו חשובות לביזנטים. למשל, הגישה אל כנסיית הנאה, שנבנתה במאה השישית, 543, על ידי הקיסר יוסטיניאנוס, כנסייה אדירת מימדים. אדירת מימדים, שהקיסר שבנה אותה, חוץ מזה שהוא היה מגלומן, אבל הוא גם קרא לה אם כל הכנסיות, האימא של הכנסיות. והיה חשוב לו ליצור קו שמחבר את הכנסייה הזאת, הנה הכניסה שלה, של הכנסייה הזאת, זה באזור החנייה של הרובע היהודי היום, עם הכניסה לכנסיית הקבר, שנמצאת, אתם רואים, ממש במרכז העיר. מרכז גיאוגרפי, אבל גם המרכז הדתי של העיר הנוצרית. המדרגות של כנסיית הקבר פונות אל הקרדו, שלא כמו היום, שמה שיש היום זה בעצם המראה הצלבני של כנסיית הקבר, שהכניסה אליה פונה דרומה. אל הכנסייה הביזנטית היו נכנסים ממזרח, כן? ולכן רק בתקופה הביזנטית, הקרדו המזרחי קיבל אולי מעמד יותר חשוב, סליחה, מערבי, סליחה. אבל לפחות בכל שנוגע לקרדו הרומי של העיר אילה קפיטולינה, אז הקרדו הזה היה לא פחות חשוב. לא פחות חשוב, וזה מה שאנחנו רואים כרגע בעיניים. אמרתי שצריך לקצר, אז אני רוצה להגיד פה אולי דבר אחד חשוב לגבי הממצא שנמצא פה. נמצאו פה קודם כל ממצאים מכל מיני תקופות, אנחנו כמובן לא נתעכב על הכל, אבל אני רוצה כן להדגיש את הדבר הזה בעוד אולי תקופה אחת שכן חשוב להגיד עליה משהו. בין המרצפות פה של האבנים האלה התגלו מטבעות רומים של איליה קפיטולינה משנת 130. זה היה ממצא דרמטי. מה כל כך דרמטי? מצאת המטבעות של איליה קפיטולינה, תודה רבה. מה כל כך חשוב? כן. הדרמה היא סביב סוגיה שהיא אחת מרתקות במחקר של ירושלים. טוב, מה לא מרתק במחקר של ירושלים? הכל מרתק. אבל מרד בר כוכבא. מרד בר כוכבא, אנחנו לא יודעים עליו כמעט שום דבר עד שהגיע מחקר הארכיאולוגיה. כשהולכים למקורות ההיסטוריים, תנסו כרגע, אם הייתי לבקש מכם לעשות כל אחד בראש שלו משחק אסוציאציות, תעבירו לכם בראש משהו שאתם יודעים על בר כוכבא, הייתם מגיעים הכי רחוק לאיזה מדרש או שניים בחז"ל, מי שפה ממש מכיר את המקורות היה מגיע אולי לדיו קסיוס הרומי, עוד יותר רחוק, אבות הכנסייה, אבל מבחינת המקורות ההיסטוריים, אנחנו לא יודעים כמעט כלום על מרד בר כוכבא. חז"ל זרקו לנו ככה כמה פירורים שנהיה מבסוטים, אבל לא ממש סיפרו לנו כלום. וכל הנושא גם של מרד בר כוכבא בארכיאולוגיה הוא גם דבר חדש שהתחיל בסך הכל לפני בערך 100 שנה, קצת יותר. אפילו ארכיאולוגיה לא הכיר את המושג הזה של מרד בר כוכבא. בשנים האחרונות הנושא מאוד מאוד התפתח, והיום אנחנו יודעים המון על מרד בר כוכבא. אבל באמת, מבחינת המקורות, עד שהמחקר התחיל, מבחינת המקורות ההיסטוריים שיש לנו, ממש כמעט כלום. אנחנו עכשיו ערב תשעה באב, סיפור המרד הגדול, כן? מה שעושה את ההבדל בין המידע העצום שיש לנו על המרד הגדול, מרד החורבן, לבין המידע שיש לנו על מרד בר כוכבא, שהיה בסך הכל 62 שנה אחר כך, כל ההבדל הוא יוסף בן מתתיהו. זהו. פשוט אין לנו יוסף בן מתתיהו במרד בר כוכבא, זה כל הסיפור. בקיצור, המחקר לא ידע להשיב על שאלות הכי טריוויאליות שעולות על הדעת. למשל, מה מטרת המרד?
למשל, האם ירושלים נכבשה במרד בר כוכבא, על ידי המורדים? למשל, איך בכלל קראו לבר כוכבא? אלה שאלות שלא ידעו לתת עליהן תשובה ברורה. יהיה כל מיני תשובות, אבל לא ידעו עד שהארכיאולוגיה באה ואמרה את דברה. בשנת 1996, חפר חנן אשל, עליו השלום, בוואדי אלג'י, בנחל מכמס, שהוא מאפיקים העליונים של וואדי קלט, ליד אזור התעשייה, ליד רמי לוי שער בנימין של היום. ושם נמצאו שרידים של ימי המרד, ונמצא שם מטמון מטבעות. עכשיו, ארכיאולוגים כל פעם שמוציא כמה מטבעות ביחד זה מטמון, אני שודדי התיבה עבודה. ארנק, מצאו ארנק של חייל. ארנק, מטמון. מצאו ארנק של חייל. בתוך הארנק הזה מצאו מטבעות של מרד בר, של בר כוכבא, ביחד עם מטבעות של אילה קפיטולינה. ואז נפל לה הסימון. ידעו לסוף לענות על שאלה שלא ידעו לענות עליה עד עכשיו. השאלה הכי פשוטה בעולם. האם יסודה של איליה קפיטולינה באה בעקבות מרד בר כוכבא ואולי כעונש על המרד? או האם איליה קפיטולינה קדמה למרד בר כוכבא ואולי יסודה של איליה קפיטולינה היא הגפרור שהצית את המרד? אפילו לשאלה הזאת לא ידעו לענות. והנה בא הממצא הזה ואומר מה? אם יש לי בארנק אחד מטבעות של בר כוכבא ושל אילה קפיטולינה, זאת אומרת שלוחמי בר כוכבא הכירו את אילה קפיטולינה. בינגו. אז אילה קפיטולינה קדמה למרד בר כוכבא, ואולי אפילו היא זאת שגרמה להצתת המרד. יותר מאוחר, יקבלו עוד תוצאות מן המחקר, בין השאר אבני מיל באזור בית שמש, ומה שנמצא פה ברחוב. מה נמצא פה ברחוב? מצאו פה, ברחוב הזה, מטבעות של אילה קפיטולינה משנת 130. מה זה אומר? זה אומר שהרחוב הזה נסלל לפני מרד בר כוכבא, לפני 132, כן? וזה רחוב רומי, כלומר זה רחוב של אילה קפיטולינה. והנה קיבלנו את התוצאה של שאלה שכל כך חשובה, אבל המחקר לא היה בטוח לגביה, ובזכות מה שנמצא כאן יתקבל בעצם המידע החשוב הזה. בואו נקום. שאלה קטנה. כן. אנחנו יודעים שהרב היהודי נכבש בזיין באלול, ולא בשעה באב. האם האזור הזה גם נכבש בזיין באלול, או נכבש עם חורבן הבית? האזור הזה, תראה, מה שאנחנו יודעים זה מיוסף בן עתיתיהו. זה חלק מהעיר העליונה? יוסף בן עתיתיהו מספר שהכובשים, הרומאים, יוצאים מהר הבית לעיר התחתונה, ומשם לעיר העליונה. זהו. הארכיאולוגיה לא נותן לנו את התשובה לשאלה האם בדרכה מהר הבית הם גם היו פה או לא, זה פרטים מדי קטנים של הדעת. מי החופר? מה? מי החופר? אז היה אבי סלומון עד לא מזמן, שלומית בדולח וקסלר וג'ו זיאל. והיום, בהווה עכשיו ממש, יש פה עוד חופרים שאני לא בקיא בשמותיהם, אבל זו חפירה שמתמשכת. כמה זמן זה? יש שבע בקום הזה? 15 שנה? חפירות בית הליבה. 15 שנה? בית הליבה. למה ליבה? כן. למה ליבה? מלשון, כי רוצה לומר שמי שבא לפה לכותל המערבי, הוא בא להכיר את הליבה של העם היהודי. זה בית הליבה מעלינו. אנחנו מתחת לבית הליבה. עכשיו, כמו שאמרתי, יש פה כמה ממצאים מעניינים. באופן כללי אנחנו הולכים בתוך אזור שהוא עדיין, אני לא צריך לומר לכם, אתם רואים שעדיין עובדים פה, זה לא אתה פתוח לביקורים עדיין באופן רשמי. אנחנו נכנסנו ככה באישור מיוחד, אבל אתם רואים שעדיין חופרים פה, עדיין עובדים פה. אנחנו גם תכף נלך. לרשותו עומדת את המלחמה החזקה בעולם, רבבות מיליונרים. יש אפשרות לעצור את זה? תודה. תודה רבה. אני רוצה שיגיד להתקרב לשם לא בגלל הסיבה הזאת, אין לי זמן למצגים. בואו נראה משהו מעניין אחד לפני שנמשיך הלאה. מטבעות שרוצים בזה מטבעות רומים? רומים. רומים, רומים של איליה קפיטולינה. חפירות בית הליבה. המבנה הזה שמאחוריי. המבנה הזה ירד אל מתחת לרחוב הרומי כדי לראות מה יש מתחת. אנחנו נמצאים כאמור באפיקו של הגיא. ומה שעניין את החופרים לדעת, מה קורה מתחת לרחוב הרומי. ומה שמצאו כאן, זה שריד של מבנה גדול מתקופת הבית הראשון. המאה השמינית לפני הספירה, אם תרצו זמנו של חזקיהו. אנחנו מצאנו ממצאים מהתקופה הזאת ברחבי העיר, כלומר, גם באזור עיר דוד, גם באזור העיר העליונה. פה,
אני לא הייתי אומר הפתעה למצוא פה, אבל בהחלט הממצא הזה שם את התקופה הזאת במפה, כלומר, הוא כובש על המפה אזור משמעותי מאוד מבחינת הממצא הארכיאולוגי. מה זה היה המבנה הזה אנחנו לא יודעים, מבנה גדול. למה לא מגורים פשוט? כי הוא גדול בשביל להיות בית מגורים, פשוט ככה בגלל זה. זה יכול להיות בית מגורים, אבל זה שימש למשהו ציבורי לפי הגודל שלו. בתוך המבנה הזה נמצא חותם. החותם הזה, חותם אישי, אתם יודעים מה זה חותמים או חותמות? אלו הם הבולות שנמצאו כדוגמתן רבות גם בעיר דוד ואפילו באפר הר הבית. יש מאות בולות שנמצאו פה באזור, ומה זה פה? בירושלים. וזכו לתשומת לב רבה מאוד במחקר. הבולה הזאת היא מיוחדת משתי סיבות. הסיבה הראשונה היא השם. השם של בעל הבולה כתוב פה לחגב. לחגב, הלמד הוא למד השיוך, של. של חגב. מה זאת אומרת? מישהו שקראו לו חגב. איזה אמא קוראת לבן של החגב? אמא שקוראת לבת של החולדה. או שפן. ונחזיר. או חזיר, לא חזיר דווקא לא. זה לא, נכון. אבל אריה, או דוב, או ציפורה, או דבורה, או זאב, כאלה אנחנו. מישהו רוצה לקרוא חמור לאלה שלו, זה גם קרה. גם חמור, גם כלב. כלב ונפונה. כאלה אנחנו. אז כן, היה שם כזה חגב, הוא מוכר גם מן המקרא, אבל זה מעניין למצוא את השם שלו כאן. בטח תימני הוא היה. מה שמעניין זה שהדבר השני שמעניין זה הדמות שלו. אני לא מכיר דמות קודמת לזו של חייל יהודי. חייל, לא סתם חייל, אלא חייל בסיירת. תסתכלו איזו עמידה זקופה, תסתכלו את הקומה, את החיילות, תראו את ה-90 מעלות שהוא מחזיק את ה... שהוא אוחז את הקשת, מדורך את הקשת. תראו את הרגליים, בכלל שמדובר בחותם יהודי. עם השם היהודי, לך אגב, עם כתב עברי. זה שלו, זה ככה הוא נראה. ורגליים שריריות. זה קצת מזכיר את הדמויות של החיילים שיש לנו מאותה תקופה של הצבא שנלחם במאה השמינית ביהודה, שצבא אשור. הדמויות של החיילים האשורים מוכרות לנו היטב מתבליטי הקיר שנמצאו בארמון המלך סנחריב, המלך האשורי, בן נינווה שבעיראק. זה משהו שהוא מוכר מאוד במחקר, וגם שם רואים דמויות של... במגידו יש. במגידו, ומה שהתבליטים האלה אומרים זה תפילת לכיש דווקא, לא את ירושלים. זה מעניין שגם שם רואים דמויות של חיילים עם עמידה כזאת ועם שרירים ברגליים. זה מעניין ההקבלה הזאת. אבל זהו, חגב שלנו נמצא פה, ומה שאנחנו עושים עכשיו, זאת הליכה מתחת אנחנו כרגע מתחת לבית הליבה, אמרנו. אנחנו כרגע נלך מתחת לחפירות, לרחבת הכותל עצמה. החפירות הכותל, מנהרות הכותל, אתם יודעים, הרי אתם בטח הייתם פה, זה פרויקט שנמשך כבר עשרות שנים, מאז שנות ה-80 של המאה הקודמת. כל הזמן חושפים עוד טפח ועוד טפחיים. ומוכר לנו, אני מקווה לפחות שמוכר, אני מאמין שמוכר, המסלול שהתגלה לאורך חפירות הכותל, לאורך מנהרות הכותל. אגב, בשנים האחרונות נפתחו מסלולים חדשים, למי שעוד לא היה בשנים האחרונות, אז אתם מוזמנים. מה שאנחנו רואים פה זה חפירות מתחת לרחבת הכותל, שנערכות במשך שנים ודי בחשאי, כדי לא לעורר כל מיני דובים משנתם. לא מצאו פה איזה ממצאים דרמטיים עד עכשיו, אני גם לא חושב שחפרו עד העומק האידיאלי, אבל כן, מוצאים ממצאים כל מיני תקופות. אנחנו נלך בהליכה די זריזה, אני אולי אעשה איזשהו... אני אצביע על ממצא אחד מעניין, ומשם נצא אל הכניסה לאתר מנהרות הכותל. לא ממש נבקר מנהרות הכותל, זה לא בלוז שלנו היום, אבל כן נגיע לכניסה לאתר, הכל מתחת לרחבה. מה שם ליבת הכותל, מה הרעיון? שמי שבא ללמוד פה זה מין מרכז לימודי כזה. אז מי שבא לכותל ולומד פה, הוא בא ללמוד את לימודי הליבה.
כלומר, זה לא מתחום הארכיאולוגיה. לא, לא, לא. אפשר שאלה? כן, בבקשה. אדריאנוס בעצם שיתף את העיר, הרס אותה ובנה את קפיטולינה. כן. בעצם מה שאנחנו רואים כאן זה מה שהיה לפני שהוא הרס את העיר ובנה את ה... נכון, הוא בנה מעל, הוא בנה מעל חורבות. מעל חורבות שקדמו, כן. כן, מעל החורבות שקדמו, כן. הוא משתמש בתשתיות. אותו... אחד שכתב על החולגה הוא בן דוד של באור ג'מילי למשל, אתה לא מראה את הבידאו? אין לי זמן לזה, אין לי זמן. רשמי, אנשים לא סתם עשו כתובות באור ג'מילי או סתם עשו של פרסום, כן? מדובר פה במשהו שמבטא תפקיד ומה... צבא יהודי, כן? צבא יהודי שהיה? בוודאי, מי היו חיל של חזקיהו? שימו לב רבותיי, אנחנו צועדים פה בתוך המתח... בתוך האזור העבודה, עדיין עובדים פה. אתם רואים פה את החרסים שעדיין ממיינים, אנחנו נמצאים פה באמצע העבודה. כן, בבקשה. זה החברות בדרך הקפטינה שהיא עברה אותה? כן, כן, כן. כי אמרתי שבין הממצאים שנמצאו פה, אתם רואים, אין הרבה דרמות פה, אנחנו לא רואים פה משהו מאוד מיוחד. עוד ממצאים מכל מיני תקופות, וכאמור גם סך הכל העבודה עדיין מתקיימת, עדיין באמצע. זה מרשים למקום הזה. מאוד מרשים, אבל עדיין לא, תסתכל, יש פה כל מיני משטחים שאנחנו עדיין לא מפענחים אותם. אבל, נכון, נכון. אבל, שימו לב לזה, נמצא פה שריד של מבנה מאוד מאוד מרשים, שתוארך על ידי הארכיאולוגים לתקופה האבסית. המבנה הוא לא מבנה פרטי, הוא מבנה ציבורי, לא ברור כל כך למה הוא שימש. התקופה האבסית היא מפרקי התקופה המוסלמית המוקדמת. יותר נורא אנחנו מכירים את האומיים, האומיים הם אלה שבנו את המבנים המפורסמים של ירושלים, כיפת הסלע, מסגד אל-אקצא, הארמונות וכו'. האבסים הם אלה שהחליפו אותם בבמת ההיסטוריה של ירושלים. הם שלטו כאן מ-750 עד 800. עד... 900. רגע, עד 858, סליחה, עד 858, והאבסים הם בחקר ארץ ישראל בירושלים, הם נחשבים לחידה. למה חידה? כי מצד אחד התקופה הזאת, התקופה האבסית בהיסטוריה של העולם המוסלמי, העולם בכלל, היא מתקופות הפאר של האסלאם בעולם. זאת התקופה של הפריחה הגדולה, של התרבות המוסלמית, תור הזהב של ימי הביניים. בירתם של הבאסים הייתה בגדד, הם גם הקימו אותה, והיא הייתה אולי הערך חשובה בעולם באותה תקופה. על ארץ ישראל, אנחנו כמעט, על ארץ ישראל הבאסית כמעט לא ידוע כלום, גם לא במקורות ההיסטוריים, בפרט על היהודים, וגם ארכיאולוגיה כמעט לא יודע מה לספר לנו שום דבר לתקופה הבאסית. היה מקובל עד לאחרונה לומר שכאילו המייצג של התקופה הבאסית בארץ ישראל זה בריכת הקשתות ברמלה. זה ממצא מובהק של התקופה הבאסית, יש שם כתובת מאוד מרשימה, והנה יש לנו משהו מארץ ישראל הבאסית. אבל באמת הממצאים דלים ומעטים מאוד, בפרט בירושלים. בשנים האחרונות המגמה הזאת לאט לאט מתהפכת, ומתברר יותר ויותר שהבאסים בנו ואף השקיעו בירושלים. אחד הביטויים הבולטים לעניין הזה זה המבנה הזה, שאתם רואים מבנה מרשים, מבנה עם אבנים גדולות וחזקות, שגם אם לא ברור למה הוא שימש, בוודאי המיקום שלו משמעותי ליד הר הבית, היה פה איזשהו מבנה ציבורי גדול מן התקופה האבסית. איך יודעים שהוא אבסי? לפי החרסים, יש פה את זה ארכיאולוגיה, יודעים יותר מתארך. מה שקדם למבנה הזה זה הגילויים בחניון גבעתי, שגם הם חדשים. ושם התגלה רוב המגורים, שכונת מגורים, שאולי אפילו יש טוענים שהיא אפילו הרוב היהודי של ירושלים באותה תקופה, כאמור מן התקופה הבאסית, ומשהו שעוד קצת נותן משהו לתקופה, אבל זה קורה רק בתקופה, בשנים האחרונות, שמתחילים יותר ויותר לגלות את הטביעות האצבע הבאסיות בירושלים. אנחנו יוצאים מכאן, דלת פתוחה, יופי, יוצאים מכאן אל הכניסה אל אתר מנהרות הכותל, קצת פולשים אליו וממשיכים משם, בואו. לתוך אתר מנהרות הכותל, שהוא כמובן אתר שקובע ברכה לעצמו, אנחנו לא מתמקדים בו היום. זה כמובן נושא בפני עצמו. אבל איפה אנחנו כן בכל זאת? אנחנו בתוך מה שמכונה
מה שאוהבים לכנות מעבר הסתרים, סוג של איזה סוג של מעבר סודי כזה, שהיו פעם שקראו לו ככה באמת, שמחבר, הולך לכיוון הר הבית ויוצא החוצה לכיוון, לא, לכיוון מערב דווקא, אבל לכיוון רחוב הגיא. המעבר הזה הוא לא באמת מעבר סתרים, הסיפור שלו הוא פשוט מבנה שתומך, מבנה חביתי, בצורה חביתית, שתומך מעליו רחוב, כלומר גשר. גשר שמחבר את אזור העיר העליונה, מה שנקרא היום הרובע היהודי, אל הר הבית. הגשר הזה, המעבר הזה הוא מימי הביניים, הוא בסך הכל מעבר שנצמד אל מעבר קדום יותר, נצמד ומרחיב. אתה רואה את הווליום קצת, אתה גובר על המדריך שלנו. בסדר גמור. אז אני נמחתי קצת. כן. נצמד אל מערכות של קשתות שעושות את אותה עבודה בדיוק. כלומר, תומכות מעליהם רחוב, גשר. למה צריך פה גשר? כי אנחנו בגיא. כי אנחנו בגיא. בגלל שאנחנו בגיא, אז צריך להתגבר על הגובה מהעיר העליונה להר הבית, והמעבר הזה, מה שאנחנו רואים כרגע הוא מימי הביניים, אבל המעבר הזה הוא מקורו. מקורו הוא בימי הבית. בימי הבית השני עבר במקום הזה גשר שנהרס. מה שאנחנו רואים עכשיו זה שיקום מאוחר יותר. הגשר הזה נהרס, ותפקידו היה לחבר את העיר העליונה עם הר הבית. שנייה אחת, אני אנסה רגע ניסיון לראות אם אנחנו יכולים פה להיכנס שנייה לחדר הדרכה, שנייה אחת. רגע. לא, פה אין לי סיכוי, שנייה. אנחנו רואים כאן, תודה רבה. אנחנו רואים פה את רחבת הר הבית, ואנחנו רואים את הכותל המערבי לכל אורכו. מה פירוש לכל אורכו? סליחה שאני פה איתכם, בסדר? הכותל, המושג היום, כשאני אומר היום הכותל המערבי, אנחנו נפגשים בכותל המערבי, מסרים בכותל המערבי, באופן פשוט אנחנו מתכוונים למה שכולם קוראים בכותל המערבי, רחבת התפילה, שזה בסך הכל הקטע הזה. כל שאר הכותל המערבי, שהוא כותל קיר תמך של הר הבית, ההרודיאני, הוא הרבה יותר ארוך, הוא באורך 488 מטר. כן, מה שעושה מנהרות הכותל זה בעצם ללכת מתחת לבתים, אנחנו נראה את זה בהמשך, מתחת לבתים שצמודים אל הכותל המערבי ומסתירים אותו לכל אורכו. בסדר, זה מה שנעשה בהמשך. אבל לא רציתי על זה לדבר כאן, אלא רק שנראה את הגשר הזה. הנה הגשר הזה, שאנחנו כרגע עומדים מתחתיו. הנה הקשתות, אמרתי, דיברתי על הקשתות, שמי שיבוא לפה יראה את הקשתות שמדובר עליהן, מערכות של קשתות שבעצם תומכות מעליהם את אותו רחוב שמוביל אל הר הבית. בסדר, נסתפק בזה כרגע? ווילסון. זה קשת ווילסון, כן. אוקיי, שנייה אני מחזיר את זה. מה זה מקובל? מהמסלול בכלל של מנהרות הכותל? המסלולים לא מגיעים לפה, מנהרות הכותל לא מגיעים לפה. כן, המקום הזה הוא חלק מהחפירות של הכותל, של מנהרות הכותל, והוא מוחזק על ידי הגוף הזה שנקרא קרן למורשת הכותל המערבי. מה כן עושים פה? עושים פה אירועים, כינוסים, יש פה אירועים שקורים פה, יש פה לפעמים תפילות, אבל זה לא... כן, עושים פה לפעמים אירועים... הכותל המערבי נמצא מעבר לנו, בעצם אם היינו, אתם מכירים כשמברקים במנהרות הכותל, אז יש איזה מין חלל עצום שמוביל על האבן הגדולה, יש שם את הדגם של בית המקדש, אתם מכירים את זה? אז זהו, דגם בית המקדש נמצא פה מעבר לקיר הזה, כן. ודלת שמוציאה החוצה, ולצערי הרב לא הצלחתי להשיג את המפתח לדלת הזאת, לא הסכימו בשום פנים ואופן, דלת, זה יוצא לרחוב הגיא. לא נורא, נעשה סיבוב קטן, אין דבר, לא קרה כלום, אבל זה מבחינת הכיוונים. יש פה דלת שיוצאת לרחוב הגיא. מה קרה פה? בחפירות הארכיאולוגיות, שוב, בשנים האחרונות, אנחנו מדברים על פחות או יותר ב-20 שנה האחרונות, זה כמובן בשלבים וזה, נחשף כל האולם המטורף הזה שאנחנו רואים פה. נחשף, כלומר, הוא היה סתום באפר, ופשוט הוציאו פה את האפר החוצה וחשפו את הדבר המדהים הזה, שהוא יודעים גם את הארכיאולוגים שמצאו אותו, ולקח לזמן לארכיאולוגים להבין מה הם רואים בעצם.
כי במחשבה הראשונה, מה שקוראים בישיבות האב ואמינה, האב ואמינה היה שמדובר באולם צלבני. למה? הבנייה מזכירה את איכות הבנייה הצלבנית, וגם שיטת הבנייה, בעיקר של הקשתות, הקשתות המצטלבות, מזכירות את המאפיין הצלבני, מאפיין הבנייה הצלבני. כפי שבטח מוכר לכם, הן מאקו, הן מן השאר המערבי המזרחי בקסריה, הן מהקרדו הצלבני פה, ברובע היהודי. אבל עם הזמן התברר יותר ויותר שמדובר במשהו שמאוחר לתקופה הצלבנית, בעצם מדובר באולם ממלוקי. הממלוקים שולטים בארץ, הממלוקים המוסלמים, כן? שהחליפו את מקומם של הצלבנים פה בירושלים, ושלטו פרק זמן ממושך מאוד, מ-1260 עד 1517, עד שהעות'מאנים יחליפו אותם. הממלוקים, מבחינתנו, מבחינת תולדות היהודים בירושלים, מדובר בפרק שהוא ארוך מאוד. אמרנו, זה מאות שנים, 1260 עד 1517, זה 250 שנה. מבחינת היישוב היהודי, זה פרק די חיוור בתולדותיה של ירושלים. יש כמה... יש מה להעיר, זה לא באמת חיוור, זה נראה שזה חיוור. אבל מבחינת תולדותיה המוסלמים של ירושלים, העיר התפתחה מאוד בתקופה הזאת, ונבנתה מאוד, במבני ציבור מאוד מאוד מרשימים, מבני ציבור מרשימים, מסגדים, בתי לימוד, יעני מדרסות, זאוויות, כלומר כל מיני מוסדות לנזירים מוסלמים, שווקים, ובראש ובראשונה, גאולת הכותרת, זה בנייה משמעותית ומסיבית מאוד בהר הבית. בעצם אפשר לומר בלשון לא עדינה, שפניו של הר הבית היום, כפי שאנחנו מכירים אותם היום, אלה פניו הממלוקים של הר הבית. והמסקנה הייתה שהאולם הענק הזה נבנה על ידי הממלוקים, כשמיד נשאלה השאלה הבאה בתור, אז בשביל מה? ולגבי שאלת הלמה, או בשביל מה, כל מה שהיה צריך לעשות זה בעצם להבין שאנחנו נמצאים בתוך מרחב הקרוב אלינו ואנחנו הולכים לגעת בו בכלום זמן שעוד נשאר לנו. אנחנו נמצאים בתוך מרחב שהוא כולו מרחב מאוד ממלוקי ומאוד מושקע בתקופה הממלוקית. זה אחד האזורים שהכי הכי, הכי הושקעו בתקופה הממלוקית. וכשאנחנו נצא החוצה אנחנו נבקר בשוק. שוק שנבנה, שוק ממלוקי ששרד בשלמותו, שנבנה במאה ה-14 על ידי הממלוקים, וכחלק ממתחם השוק, שהוא בראש ובראשונה מסדרון מעבר אל הר הבית, ורק אחר כך שוק מסחרי, במסגרתו נבנו גם בתי מרחץ, וגם כנראה האולם הזה, שלא יודעים למה הוא שימש, אבל כשמסתכלים על המכלול, מבט הכולל, אז מבינים שמדובר במשהו שהוא חלק מהשוק. האם מדובר פה במחסנים, הנגרים כאלה, או בחנויות פנימיות, או באיזשהו יחידה מנהלית כלשהי ששימשה פה לאחסון, לא ברור לגמרי. המפלס הוא כמו היום. למעלה. למעלה, אנחנו מתחת, במושגים של ימינו, מתחת לאוהל יצחק. רחוב הגיא נמצא ממש פה באותו מפלס איתנו. כך שהמפלס הוא דומה למה שיש היום. ועדיין לא ברור לגמרי מה זה שימש, אבל את היופי ואת הפאר, המילים שלי רק יכולות לקלקל, אתם רואים בעצמכם. שני דברים, זה כמובן בקצרה. שני דברים שמעניינים שאני רוצה להראות כאן. בואו נקום בבקשה. כן, בבקשה. מקום כזה נמצא. כי לא היה בו שימוש, ועם הזמן יש בו חוץ חנויות, אז למה ללכת למזבלת? אז יש לך זבל, ואז עוד שקית זבל, עוד שקית זבל, ולאט לאט המקום הזה פשוט נעזב, ואין בו תועלת יותר. זה, ממש פה החוצה. למכינה קדם צבאית של הבית כהנים, כן, ממש מולך. זה בית כנסת שם למעלה. זה נכון, בדיוק. זה אולם שמחות של אוהל יצחק, שאם נספיק נגיע. שימו לב משהו מעניין, הקיר הזה הוא נראה מאוד מוזר, לעומת הקירות האחרים שהם ישרים ומסודרים,
הקיר הזה נראה כמו איזה מין קיר עם הפרעת קשב כזאת. כמובן הדבר הזה כמובן עורר את תשומת לב של הארכיאולוגים. אתם רואים כל מיני חיזוקים, כל הטבעות הברזל האלה הם מסמרים שמחזקים את הקיר הזה. מדובר בקיר של האולם הזה, מתוך ממצא של החרסים וכדומה, הבינו הארכיאולוגים שמדובר בקיר שקרס או התחיל לקרוס, אבל הקריסה שלו נבלמה ברעידת אדמה שהייתה פה בירושלים במאה ה-16. עוד תעלומה בתולדות ירושלים, האמת היא בתולדות ארץ ישראל. אנחנו, אתם יודעים שהיו פה רעידות אדמה איומות בתולדות הארץ הזאת, אתם ודאי יודעים. כן, 1837, 1759, 1033, רעידות אדמה מאוד מפורסמות. ואחת שהייתה לא פחות נוראה ולא פחות איומה מאחרות, פשוט כמעט נעלמה מספרי ההיסטוריה, פשוט נמחקה. אין מי שכל כך סיפר עליה, רעידת אדמה שקרתה בשנת 1546. אנחנו בראשית התקופה העות'מאנית, אפילו בתקופה, בימים היפים של התקופה העות'מאנית, אולי הבתים הכי יפים, חומת העיר העתיקה נבנתה בסך, נגמרה, בנייתה נגמרה בסך הכל 4 שנים קודם לכן, ב-1542. והמקורות על רעידת אדמה הזאת הם ממש דלים ומעטים מאוד, וזה מאוד מוזר, זאת חידה. ממעט המקורות שיש, אנחנו יודעים שצפת נהרסה, שטבריה, לא, סליחה, לא טבריה, סליחה. סליחה, טבריה לא הייתה קיימת בכלל לפני כן. ירושלים נפגעה מאוד, ערי החוף נפגעו, וביפו, לא תאמינו, ביפו היה צונמי. ממש, עם תיאור של ים שנסוג אחורה, ואנשים שנכנסים לחפש אוצרות על קרקעית הים, ופתאום הגיע הגל ששוטף את כולם, נורא והיום, ביפו. 1546. מי נכנס שם? מי זה? הערבים נכנסו? לאן? לים. לא כתוב עם מה היה מוצאם. אנחנו לא, לא, לא גזענים אנחנו. אבל סיפור מאוד מוזר, לא סיפור מוזר, מה שמוזר זה שאין עליו כמעט מקורות, ואם צודקים ארכיאולוגים, הרי שזהו שריד לאותה רעידת אדמה של 1546. דבר מעניין נוסף, שאני לא רוצה להתעכב עליו עכשיו אלא בחוץ, זה בואו איתי בבקשה. של המנהרות הוא ממזרח לנו, הוא מקביל לנו ממזרח. המדרגות שירדנו לא מובילות אליו? לא, לא. לכן אמרתי שאנחנו עם הקיר לדגם של... אמרתי שאני לא מעוניין להתעכב פה למרות שזה צריך, אבל אנחנו מבחינת הזמן מוכרחים להתקדם. החדר שהיום אני ארד עוד יותר למטה, רק בבקשה לא לגעת במחשבים, אנחנו לא אמורים להיות פה, לא לגעת בשום דבר. החדר הזה שמשמש היום, אתם רואים, לאיזושהי יחידת מחשבים, החדר הזה הוא חדר שהשתמר, אפשר טיפה להיכנס, כן? אפשר להיכנס, אני מבקש רק לא לגעת בשום דבר כי אנחנו לא אמורים להיות פה. החדר הזה הוא פשוט חדר של בית מרחץ ממלוקי שהשתמר בשלמותו. ממש בשלמותו, המבנה כולו השתמר, מעליו יש לנו בית כנסת יהודי, בית כנסת. ברור שהוא יהודי, בכנסת, בשם אוהל יצחק. אם יתאפשר לנו הזמן, ניכנס אליו, אני קצת פסימי עם השעון שלנו. אבל אנחנו נמצאים כרגע במפלס הרחוב, מפלס נמוך מהרחוב אפילו, ויש פה מבנה של בית, מבנה של בית המחץ. פה תחשבו על זה שהיו יושבים אנשים עם כל מיני ספסלים מסביב לאיזושהי בריכת מים, שהייתה מחוממת והעדים היו עולים למעלה. החור הזה למעלה הוא חור שנועד לאפשר לעדים לצאת החוצה, ולבית המחץ הזה יהיו עוד כמה חדרים. בסדר, בואו נסתפק בזה כרגע, נדבר על בית המחץ הזה, אבל אני רוצה שנעשה את זה מבחוץ. בסדר? אז אנחנו... זה הבית של טנקיז? הטיח הזה הוא טיח מקורי, ממלוקי, כן. של טנקיז? של טנקיז, כן, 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 כן. אנחנו יוצאים, כמו שבאנו, לצערי אמרתי, דלת פה סגורה, אז נעשה סיבוב קטן, בואו אני אוביל פשוט, בואו.
נצא כמו שבאנו. ממלוקי. חמם. זה כמובן תקופות כבר, תקופות דומות יותר. זה כבר... הצינור הזה זה מודרני. הצינור, הצינור הזה הוא מודרני, כן. לא שמענו את ההסבר שלך. כי לא הסברתי ממש, אמרתי ש... בסדר גמור, אז אני אגיד עוד פעם, לא קרה כלום. אני אגיד עוד פעם שהחדר הזה הוא חדר של בית מרחץ ממלוקי, מחמם, שהשתמר בשלמותו. הספסלים ואיזושהי עדים. כי לכל סיור שאתה הגדרה שלו, אנחנו עד... אני אגנוב קצת זמן, כן, אבל עד שמונה אנחנו בגלל. הצד השני, יש שם המטבח חלבי בשרי, זה גם בתקופה הממלוכית? לא, זה אחד החדרים הצדדים פה, אני לא אגיד לך באיזה חדר הוא. המטבח הוא... כן, עם הכשר ממלוכי. אז אמרתי, אנחנו בעצם חוזרים באותה דרך, כי הדלת שם סגורה לנו. בסדר, אנחנו נוסיף סיבוב קטן ונחזור החוצה אל רחוב הגיא. מה אנחנו רואים פה? חוץ מזה שזה בור? זה חתך ארכיאולוגי. זה חתך ארכיאולוגי, אבל זה בור שהיה פה עוד לפני כן. כן, יש פה, אני לא יודע להגיד לך איזה תקופת רואים למטה, זה מן הסתם מגיע לבית ראשי שני, מן הסתם. רגע, שאתה גבר, ראיתי שכן, הוא כותב שהיו ברחוב חרפון 25 חרפון. כן? אני חושב שהוא מתכוון לכל ירושלים, לא לרחוב חרפון. יכול להיות שבאזור המוסלמי בכללי, כן, כי... כן, הוא... שכנת חרפון. הוא דיבר אופן כללי על ה... מה זה האזור הזה? זה אולם גדול, אחד זה, שימו לב לנדבכים של הכותל המערבי, שככל שעולים יותר למעלה, הם הולכים, האבנים הולכות ומצטמקות, נהיות קטנות יותר ויותר, והסיבה לזה היא, כמובן, שיפוצים של תקופות מאוחרות, כלומר, הנדבכים התחתונים הם המקורים מהרודיאנים, השאר חרבו, הנדבכים המקורים, העליונים יותר חרבו, ומה שיש לנו מלמעלה זה כבר תיקונים של... בהתחלה ימי הביניים, ואחרי זה גם עד העת החדשה. זאת נקודה אחת. נקודה שנייה, הבניין הזה שסוגר על הכותל, שנשען אליו, עם הפרוז'קטורים שם וזה, זה בניין המחכמה. זה הרב גורן שם היה... בניין המחכמה. בסדר? נסביר, נבאר אחר כך, נסביר אחר כך. בואו. היום הוא הרחוב שמחבר את רחבת הכותל, קו נטוי, שער האשפות, אל שער שכם. שער שכם נמצא עוד 500 מטר צפונה מאיתנו. הרחוב הזה נקרא גם היום רחוב הגיא, בואו רק תשאירו את הרחוב פתוח. הרחוב הזה נקרא גם היום רחוב הגיא, והוא נקרא ככה פשוט כי הוא עובר על התוואי של רחוב הגיא ההיסטורי. רחוב הגיא שבעצם התוואי שלו הוא התוואי הרומי של העיר. מה שאנחנו רואים, בסיבה שעצרתי כאן, היא המבנה הזה, שהוא, אנחנו יודעים ממתי הוא בזכות הכתובת ששרדה פה, הכתובת מפארת את סולימן, הסולטן העות'מאני, שבנה את תרומות ירושלים ושיפץ את מפעל, את אמות המים ירושלים, אנחנו נדבר על זה אחר כך. ומה שאנחנו רואים כאן זה סביל. סביל זה מתקן השקיה שנועד לרווחת עוברי הדרכים. כן, כל מי שעובר כאן נהנה ממים, מים קרים, מים חיים, שמחכים לו פה בתוך השוקת הזאת. השוקת הזאת היא שוקת ההשקיה, אבל מיד אפשר לראות כמובן שמדובר בסרקופג שהושאל, כן, לקחו את הבר מינן, הוציאו אותו לאן שהוציאו. זה דמיון מפותח, כן. אז זה סרקופג רומי, לפי הצורה שלו, סרקופג רומי, ומעל אנחנו רואים כל מיני איתורים, אבל הם כבר לא עתיקים, כלומר, מדובר על בנייה עות'מאנית, איתורים עות'מאנים למרות שהצורות ההנדסיות האלה, דמויי חצי קונכיות האלה, הם דווקא מתאימים לתקופה המלוכית, אבל לא דבר כנסת מחלוק, מדובר בטיפים כאלה. אז זה דווקא עות'מאני. זה ממלוכי דווקא. נכון, המאפיין הוא עות'מאני, אבל בכל זאת הבנייה פה ממלוכית, הכתובת מעידה על כך, וזה מה שרואים כאן. השאלה היא, מאיפה מגיעים המים? נכון? אנחנו לפני חברת, עובדת החברת מקורות בתקופה הממלוכית. המים יפיף? אז מאיפה מגיעים המים? המה התחתונה. יפה אמרת, אבל בואו ניקח עוד כמה צעדים. זה ממלוכי או שזה... ומעלה חלדיה. אנחנו בתוככי הרובע המוסלמי של ירושלים, של העיר העתיקה. כן, זה מה שנראה פה מכל מבט. צריך לזכור אבל
שהמושג הזה של רבעים וגבולות בין רבעים זה מושג דינמי. זה השתנה בכל מיני תקופות, בכל מיני מצבים. האזור שאנחנו נמצאים בו כרגע, שהוא דרומו של הרובע המוסלמי של היום, היה מאמצע המאה ה-19 ועד שנות ה-30 של המאה ה-20, היה חלק בלתי נפרד מהרובע היהודי. ממש ככה. כלומר, הרובע היהודי בעצם היום הוא רובע יהודי מצומק לעומת מה שהיה בסוף תקופה העות'מאנית ובתקופת המנדט הבריטי. מה שקרה בתקופת המנדט הבריטי זה פרעות. פעם ראשונה בתרפ"א 1920-21, גל שני בתרפ"ט 1929, בבקשה תשמרו את הרחוב פנוי למעבר, תרפ"ט 1929, ופעם שלישית, גל שלישי בשנות ה-30, מאורעות המרד הערבי הגדול, 1936-39. עד 39 בעצם כבר לא נשארו יותר יהודים באזור הזה, בכלל. בכלל. והרוב היהודי הלך והצטמק דרומה. כן, במלחמת השחרור תש"ח כבר לא היה פה מה ליפול, כי לא היה פה רוב היהודי, ולכן הוא גם שרד, כי הרוב היהודי לא שרד, כי שם הייתה מלחמה. פה לא הייתה מלחמה. אבל אמרתי שהאזור הזה היה רוב, האזור יהודי למדי. עברנו לפני כמה רגעים ליד בית כנסת אוהל יצחק. אולי, אם יישאר לנו כמה דקות, נבקר שם בהמשך. המבנה, הבית הזה, ניכנס לתחומו, תכף. היה בית רנד, גר פה יהודי בשם רנד, מנחם מנדל רנד. בבית שפה מעלינו גר חלבן, כן, זה המקצוע שלו, חלבן יהודי בשם משה רכטמן. החירבה הזאת מעל החנות פה הייתה בית המדרש של חסידי ויז'ניץ, וכאן מאחוריי, בפינה הרביעית של הרחוב, תשמרו כשאת הרחוב פנוי למעבר, תודה. מאחורי הדלת הזאת היה כתוב, היה חמם אל עין. חמם זה בית מרחץ, אל עין זה המעיין, בית מרחץ המעיין. בבית המרחץ הזה, ששימש ביום יום לחמם, מה עושים בחמם? סאונה, קצת מתרחצים, קצת מגלגלים, סיגריות, נרגילה קצת, מרחלים, זה במשך היום, זה לגברים שעובדים קשה. בערב, בחמם הזה, טבלו בנות ישראל של ירושלים, בנות ירושלים, בנות של היהודיות של ירושלים. מה שכמובן מעורר את המחשבה, הרי רגע, מקווה זה לא סתם איזושהי אמבטיה, מקווה זה משהו שחייב להיות עם כללים הלכתיים, זה צריך להיות מים שאינם שאובים, כלומר מים שלא הובאו בכוח אדם, אלא הובאו בכוח הטבע, צריך להיות כמות מסוימת. מה פתאום טובלים כאן? כי אם טובלים כאן, אז זה צריך להיות מים שראויים לטבילת מקווה. אז אולי בעצם השם רמוז בשמו של החמם. אל עין, עין זה מעיין. אבל אין פה שום מעיין. איזה מעיין יש פה? פה, באמצע רחוב הגית, נובע מעיין. איזה מעיין? מה הסיפור? אז בעצם התשובה לתעלומה הזאת ניתנה לנו מעת רופא נוצרי שוויצרי שמסתובב כאן בירושלים באמצע המאה ה-19, 1846. קראו לו טיטוס טובלר. כן, טיטוס, זה השם שאימא שלו נתנה לו, טיטוס. טובלר. והוא כותב, הוא מסתובב כאן בירושלים, הוא כותב, הוא סוקר את מה שהוא רואה, מאוד מעניין לקרוא את זה. לפני כמה שנים, היומן שלו תורגם לעברית על ידי דוקטור שטרן, שמעון שטרן, באוניברסיטת בר אילן, עליו השלום. ומה שהוא מספר זה שהמעיין, החמם הזה, לא המעיין, החמם הזה קיבל את מימיו ממי האמה התחתונה. ואת זה צריך לפרש. האמה התחתונה היא האמה שהובילה מים לירושלים מימי בית שני, לראשונה, כלומר בתקופת החשמונאים, והלאה, האמה הזאת עברה כל מיני תהליכים של שיפור ושיקום ושיפוץ, ועד המאה ה-20, עד תקופת המנדט, האמה הזאת עדיין נתה פעילה, אמת המים. תחשבו, מפעל מים שמתפקד 2,000 שנה, זה לא יאומן.
אמת המים הזאת, הנה תרשים שאני לא, הוא לא ממש ממצא, אבל זה מה שיש לי כרגע. אמת המים הזאת הגיע מכיוון ימין משה של ימינו, דילגה על ברכת הסולטן, סליחה, לגיא בן הינום, לאזור ברכת הסולטן, הקיפה את הר ציון, ונכנסה, זה הפס הכחול הזה, ונכנסה, איזה רעש, אתם שומעים אותי בכלל? ונכנסה אל העיר העתיקה מכיוון הרובע היהודי, אתם רואים פה מעל רחבת הכותל של היום, והיא פנתה ימינה, כלומר מזרחה, למעשה על אותו גשר של רחוב השלשלת שדיברנו עליו, היינו מתחת לגשר הזה, רחוב השלשלת נגיע יותר מאוחר, זה הגשר עצמו, כן, והיה פה שער כניסה להר הבית, ודרכו המה הזאת נכנסה ודאגה לצורכי המים של הר הבית. כלומר, מים שמגיעים נגרים בערי חברון בגוש עציון, משם המים מובלים לירושלים, ונכון, ושרידים של המנהרה הזאת, אז יש את המה התחתונה, יש את המה העליונה, אבל שרידים של המנהרות, אמות המים האלה נמצאו, ומסתבר שהאמה עברה על אותו גשר שהלכנו הלכנו מתחתיו, אנחנו אחרי זה נחזור אליו, הגשר שהיום הוא רחוב השלשלת, שנגיע אליו בהמשך כאמור, וכותב טובלר, סעיף של האמה, אני אומר את זה בלשוני הדלה, סעיף של האמה ירד מהגשר הזה, מגשר השלשלת, מרחוב השלשלת, והזין את בית המרחץ הזה. זה פותר לנו את התעלומה פעם אחת, כי אנחנו מבינים, קודם כל, איך נשים יהודיות טובלות פה. מדובר במים שהובלו לכאן לא בכוח אדם, בכוח הטבע. מי גוש עציון, מי חברון, הם טובלים פה במעיין הזה, ומה שזה אומר, שהעין הזה הוא לא עין שנמצא פה, בכלל לא קשור למעיין שנמצא פה. זה מעיינות של אזור חברון. מדהים. וזה מבית שני? לא, זה ממלוכי, זה חמה ממלוכי. לא, אבל אמות המים ראשיתן מימי בית שני, תפקדו במשך 2,000 שנה, כולל התקופה הממלוכית. מה יש פה עכשיו מאחורי הדרך? עכשיו יש פה גם חמם, לאחרונה, זה של הוואקף, זה באחריות הוואקף. לאחרונה זה נפתח מחדש, שנה, שנתיים האחרונות. זה גדול פה. לצורכי תיירות, כלומר, המבנה נפתח מחדש, אפשר לראות אותו בפנים כשהוא פתוח. הוואקף, וואקף. פתוח. עד המסכים. יש שם מישהו בפנים מורן? כנראה שכן, לא יודע. בתקופת בית שני זה הגיע עד כאן, האמה הגיעה עד כאן בתקופת בית שני, או יותר מורן? היא הגיעה עד להר הבית. וסעיף של האמה, סעיף של האמה ירד לפה, והשקע את הרחוב. לא, זה ממלוכי. זה ממלוכי. זה חידה אחת שזה פותר לנו. החידה השנייה שזה פותר לנו, זה את חידת הסביל. מאיפה קיבל הסביל הזה מים? הנה התשובה, מאותה סעיף של המה שהשקע את בית המרחץ. שהדבר המעניין הוא שבית המרחץ הזה הוא לא יחיד. כלומר, זה בית מרחץ אחד, ממלוכי, וצמוד אליו בית מרחץ נוסף, זה שהיינו בו קודם לכן, ליד אולם, ליד אחר כותלי עמו. זה חמם אל שיפה? זה של דובדבן, ואז אפשר להיכנס. יש פה אנשים מפנים? חיילים? לא. אהלן. בוא נגיד לך שנייה. בבקשה אחי. בוא שנייה. אפשר להיכנס? רגע, אנחנו באמצע. אפשר להיכנס תמיד? אנחנו באמצע משהו. יהיה בסדר, בסדר. אני מדבר בזה. הכל טוב, הכל טוב. אל תלך, אל תצלם, כן? אבל אני מחוז את תמונה. למה עשית אותך? אני מחוז. לא, אתה מבקש, אני... סירמתי עוד לפני. סוק אל קטנין, שוק עושה הכותנה, שמסתיים בשער הכותנה, שער כניסה להר הבית. לפי התכנון שלי, אני מתכוון עוד לחזור לפה, בסדר? אני עם הזמן קצת בלחץ, אבל אני מתכוון לחזור לפה, שימו לב שעברנו לידו. אנחנו ברחוב הגיא, עוד שנייה עוזבים אותו. למה הלחץ? עוד רבע שעה. עוד רבע שעה תקבל עליי. הלכם מנדל רנד, היה יהודי חסיד צאנז מגליציה, סוחר עשיר, הוא היה גם בעל קרקעות, הוא עסק בגידול גפנים, תעשיית יין, שם בגליציה. וואי וואי, איזה אתגר. כן. הוא היה גם טיפוס די עקשן ותקיף. והוא שמע פעם אחת ששם בכפר שלו, בעיירה שלו, הקומר שנותן כל יום ראשון דרשה בכנסייה, הוא מקפיד ככה בדבר תורה שלו לפרשת שבוע, כל פעם להכניס איזה מסר ככה אנטישמי, משהו ככה בשביל הנשמה, שנאת יהודים ככה בטוב. והוא החליט לבדוק לאמת שזה נכון. והאגדה המשפחתית מספרת
שבאחד מימי ראשון הוא התגנב אל מאחורי הכנסייה, נעמד מתחת לחלון, להזין לדרשה. וכשהדרשה הגיעה, באמת הכומר הגיע לחלק בדרשה שעוסק בחלק החביב של שנאת יהודים. ורנד ממש התעצבן, הקיף את הכנסייה, נכנס בדלת הראשית, חצה את כל האולם לכל אורכו, ניגש עד לכומר שעומד שם בחזית, במזרח שמה, והביא לו יריקה בפרצוף. יריקה בפרצוף. בלגן גדול, מאומה, לא עובר הרבה זמן, ושוטרים מגיעים לביתו של רנד, ומובילים אותו אל המושל האזורי. המושל האזורי החבר שלו, הוא גם היה מיודד איתו באופן אישי, הוא גם קשרי מסחר, ואומר לו המושל, הוא אומר לו, תקשיב, מנחם מנדל, אני, לפי החוק, אני חייב להוציא אותך להורג. בשביל זה אני צריך לתפוס אותך. מי אמר שאני יכול לתפוס אותך? רנד הבין את הרמז, חזר הביתה, לקח את הפקלאות המשפחה והיידה לארץ ישראל. אבל רנד אמר, אם ארץ ישראל, אז ירושלים. ואם ירושלים, במקום הכי קרוב שאפשר לבית המקדש. והוא היה איש בעל ממון, כסף לא היה חסר לו, והוא מחפש בניין שמתאים לו, ומוצא את המבנה הזה, הבית הזה, בית ענק, גדול ממדים, בבית הזה גרו כבר יהודים עוד לפני כן, בסחירות מהבעלים המוסלמים הקודמים. ולא אמרתי, השנה היא 1901. 1901, לפני 120 ומשהו שנה. במשפחה סיפרו שהדבר הראשון שעושה מנחם מנדל אחרי שהוא מוריד את הציוד וממקם את הדברים זה לרדת לקומת המרתף ולקחת טוריה ולהתחיל לחפור. באים אליו המשפחה, הילדים, אומרים לו, סבא, מה אתה עושה? אומר, אני חופר. מה אתה חופר? אני חופר מנהרה להר הבית. אמרו לו, סבא, מה קרה לך? אתה רוצה שיעצרו אותך? אתה רוצה שיאשפזו אותך? מה, אתה ימין קיצוני? ואז הוא אומר לי, תראו, הרי בית המקדש ייבנה מחר, נכון? תשעה באב. הנה, הוא גם אומר את זה. בית המקדש ייבנה מחר. עכשיו, מה יקרה? ייבנה מחר. כל הצעירים ירוצו מהר, יפסו מקומות ראשונים ליד מקום המזבח. אני, מה שבטוח, חופר לעצמי מנהרה, כדי, כשבית המקדש ייבנה, אני יהיה ראשון ישר מול ליד מקום המזבח. לא תהיה לי בעיה לתפוס את המקום שלי. ותראו כמה שהוא קרוב למקום המקדש. אתם רואים את הכיפה, כיפת הזהב, תראו כמה שהיא קרובה. כיפת הזהב יושבת במרכז הר הבית. כלומר, דיברנו על הכותל המערבי היום, זה הכותל המערבי של הר הבית. הכותל המערבי, אתם רואים את עץ הברוש. לפניו יש איזה מבנה עם קשת כזאת. שוב ממלוכי. זה על הכותל המערבי. כלומר, הקשת הזאת, או הקיר הזה, הוא בעצם הכותל המערבי. ותראו כמה שאנחנו קרובים. אז האגדה הזאת, אם היא נכונה או לא נכונה, זה כבר פחות חשוב, כנראה שלא, דרך אגב. והמנהרה לא נמצאה, ואני פעם גם דיברתי עם איזה בן משפחה צייצה, והוא אמר לי, עזוב, זה סתם האגדות שלה. זה בסדר, אבל הסיפור יפה, אז למה לקלקל? אבל תראו כמה שאנחנו קרובים להר הבית ומקום המקדש. קרובים לשון רנד? לא, אין שום קשר, כי זה כהן. זה כהן, הוא בכלל לא כהן. טוב, למעלה באופק, כן, כן. אנחנו, הבניין הזה היום, המבנה הזה היום הוא מבנה שיש בו, גרים בו מוסלמים ויהודים גם יחד בכל המתחם של בית רנד. המוסלמים יושבים פה עוד מאז שהאזור הזה נעזב על ידי היהודים, והיהודים יושבים פה לאחרונה, כלומר, מה זה לאחרונה? שנים האחרונות, אם זה 20 שנה, 25 שנה, לא משפחות, מי שיושב פה זה בעיקר, עד כמה שאני יודע, זה התלמידים של יותר תקונים, כן? כן. פנימיה. אז איפה הם גרים? ישיבת יותר תקונים. איפה נמצאת הישיבה? במעלה רחוב הגיא. בהמשך, אולי אפילו רואים פה את הדגלים? לא. מאחורינו, תכף נגיד מה זה מאחורינו, שנייה. תכף נגיד מה זה מאחורינו. אבל שאלת איפה אז פה החדר למטה כאן, גרים פה בחורי הישיבה, עברנו כרגע ליד דלת, ראיתם עם שלטים יהודים, אז גרים פה, וזה, וגם החצר שעברנו למטה, אז גם דלת יהודית, דלת ערבי, דלת יהודי, ככה גרים פה. פנימיה, הם אמרו לך, הגג מאחוריך נראה משהו מסודר. הגג מאחורי זה הגג של שוק הכותנה, שאנחנו דיברנו עליו, הוא אומנם משופץ. מי טיפח אותו? הוואקף, כן. מהגג המקסים הזה אפשר לראות כמה דברים
מעניינים. אז קודם כל, הנושא שלנו זה הכותל המערבי. אז כדי להבין איפה נמצא הכותל המערבי, תיקחו את הצריח הזה ששמענו אותו כרגע, צריח ממלוקי, אתם רואים שהוא מרובע, זה אחד מסימנים של בנייה ממלוקית, של צריח, של מנהרת ממלוקי. המנהרת הזה הוא מנהרת מעל שער השלשלת. בהמשך יותר אני רואה, אני לא בטוח שאתם רואים, עוד צריח נוסף שניצא בדרום הר הבית, אבל תסתובבו לצד השני, אתם רואים מנהרת נוסף מרובע. אני מדבר על המרובע הקרוב אלינו, שהוא מסגד בשם רוואנמה, רוואנמה, זה שמו, שיושב על הפינה של הכותל המערבי, שם מתחיל הכותל הצפוני, הכותל המערבי והצפוני. תמתחו קו דמיוני מהצריח ההוא לצריח הזה, ותקבלו את הקו של הכותל המערבי, של הר הבית. בסדר? מה עוד רואים מכאן? אז הבניין הקרוב אלינו עם הגג, עם הכיפה, הגג, עם הגג הכיפתי והפרגולה הלבנה הזאת, זה בית הכנסת אוהל יצחק. בלוז שלנו אני קצת מסופק. איזה בניין? תראה עוד פעם. עוד פעם, זה עם הכיפה השטוחה ועם עם הפרגולות הלבנות האלה. פה מולנו, ממש מולנו. קרוב אלינו, הכי קרוב אלינו. יש עוד תפילות בשבתות? יש פה תפילות כל הזמן. אתה יכול להצביע על זה? המבנה עם הכיפה השטוחה. אחד. זה קשור לכל אל הונגרין, אני מקווה שנגיע לשם. בניין נוסף בולט, זה הבניין הגבוה, למעלה נראה כמו איזה מין מתקן שיגור של כתבם, שם למעלה. אז זה... זה המבנה ההיסטורי של ישיבת חיי עולם. ישיבת החסידים שנוסדה ב-1886, לא פה ברוב היהודי, עברה לפה ב-1905, נעזבה גם היא בתקופת הפרעות. החללים הראשונים של הפרעות היו מתלמידי הישיבה הזאת. בחור, אברך בשם ראובן קפולץ, נרצח, הוא היה ראשון מפרעות 36 פה בירושלים, נרצח ליד הישיבה, ואז הישיבה נעזבה. המבנה הזה היום נמצאים בו, אפשר להגיד, תפסו אותו, זה יותר נכון לאמר, חסידי ברסלב מהזרם של חוזרים בתשובה, מבית מדרשו של ברלנד. בסדר, שוב אובנים, או איך שהם נקראים. יש פה דברים לראות, אבל גם אין לנו זמן וגם... הרובע היהודי, הרובע היהודי בקו האופק, הכיפה הלבנה, אפרופו ברסלבים, אז הכיפה הלבנה הזאת, זה לא החורבה? זה תפארת ישראל? כן, זה בית כנסת, בית כנסת המשוקם, המשופץ החדש, שמחכה לפתיחתו הרשמית. אין פועלים כדי לגמור את העבודה? עוד שנה אתה אומר? כל האזור החלה. מדברים על פחות, אבל כבר היה אמור להיות. בשם הרצל, נו. אתה אומר שעוד שנה באמת? אני לא חושב שזה עוד שנה, אבל לא משנה. אז הבניין, הכיפה הלבנה, ומשמאל הבניין הבולט עם דגל ישראל, שמה זה ישיבת ההסדר הכותל, שמשקיפה אל הכותל. בעצם משמאל המבנה הזה נמצאת הרחבת הכותל, הגענו משם. פה מתגוררים יהודים באין מפריע. לא יודע אם באין מפריע, אבל מתגוררים כן. בכל איזה אוטורט גלית, דגלי ישראל, בכל המרחב פה. אני מתכוון, הם גרים בהרמוניה כאן, לא? כן, חיים ביחד. להגיד לך שלום וזה אין פה, אבל יש פה חיים ביחד. חיים. כן. עד שיש איזה אירוע חריג, אבל כשזה קורה זה חריג. ראינו עכשיו במעבר שעברו גם יהודים וגם שאלה. זה החיים פה, כל הזמן ככה. גם בימים של מתח. מה? יאללה, בואו ממשיכים. נכנסתי לחנה. אהלן, ערב טוב, שלום לכם. ערב טוב. המבנים שמסביבנו מייצגים כולם, כל מה שאנחנו רואים פה מסביבנו מייצג את התקופה הממלוקית בשיא יופייה ופערה. לבנייה הממלוקית המפוארת יש מאפיינים שחוזרים על עצמם בצורה שהיא די רגילה, כמעט קשה להתבלבל, כשרואים מבנה כמעט קשה להתבלבל.
ומה המאפיינים האלה? אז ככה, קודם כל, האבנים המשתלבות, הצבעים המשתלבים, סליחה. אתם רואים פה את הצבע, יש פה נדבכים לבנים, נדבכים קיים יותר. כן, זה משהו צבע נמקטום כזה. נכון, צבעים משתלבים, תראו את זה גם בצד הזה. ואם תסתכלו לשם, תראו את זה גם שם. זה סגנון שמכונה, אתם שמעתם על זה, מכונה אבלק. זה שמו של הסגנון. מה עוד מאוד מאפיין? זה הפסוקים. שהמסוקים המסולסלים, פסוקים מן הקוראן, שחרוטים באבן. אתם רואים פה איזה מין כמו אגרטלים כאלה שמשולבים פה באיתורים של האבן, שוב בבנייה בצבעים משתלבים. כן. וגם דבר מעניין נוסף, רואים את זה פה, אבל פשוט תסתובבו, תראו את זה כאן, גם אחוריכם כאן. הסורגים האלה עם הברזלים, עם הגולות באמצע, עם הגולות במפגש בין הברזלים, אלו סורגים מן התקופה הממלוכית. רואים את זה פה, רואים את זה גם כאן, הגולות האלה באמצע, תחשבו, סורגים בני 700 שנה. והבניינים האלה כולם, כן, זה התקופה, אנחנו מדברים על המאה ה-14. בדרך כלל נקברים כאן אנשים. אז זהו, ש... מה זה? זה לא בדרך כלל. יש חלק מהמבינים שהם מה שנקרא טורבות, שבאמת לתוכם נקברים אנשים מיוחדים, אנשים נעלים. במקרה הזה אנחנו מדברים פה על מדרסה. מדרסה זה בספר ללימודי דת. ממש כמו, המילה המקבילה בעברית זה מדרשה, ממש ככה. תשאירו כשאתה מעבר פתוח. מה זה האיתורים מעל החלונות? גם ממלוקים, כל מיני איתורים כאלה יפים של, אבל זה פחות דבר שהוא מובהק. כן. גם הספסלים ממלוקים. גם הספסלים? ספסלים. זה חלק מהעניין של התרבות, שאומר, אני רוצה שתבוא, התרבות של האירוח, התרבות המוסלמית של האירוח, והספסלים האלה, מה שנקרא בשפה הדריכלית, קוראים לזה מקעד, למאפיינים האלה, של ספסלים שכאילו באים לבטא, בוא, אני מזמין אותך, בוא תיכנס אליי. טוב, אז זה לגבי העניין הממלוקי, עוד לא יצאו משם אנשים, אז... מה הם? מה יש שם? התחילו ערבית? אני אסתרק על זה. לא כולם זה מתאים. אפשר אחרי זה, אני לא יכול לעכב את כולם לזה. בסדר? אז נעשה ככה, אז אני אגיד למה באנו לפה, ואם זה לא ייגמר עד שאנחנו נסיים את ההסבר, אז תגיד בזה. אני יכול להיכנס? אה, יופי. טוב, בוא, הבעיה שאני מפריע להתפלל. טוב, אנחנו נעמוד איזשהו בצד, בואו. ותודה רבה לשוטרים ולשוטרות ששומרים עלינו. כל הכבוד לכם. מטר, אז אמרנו שכשמדברים על הכותל המערבי, באים להתפלל בכותל, באים להיפגש בכותל, אז מדברים על רחבת התפילה המוכרת. נכון? ולמה? ובעצם צריך לשאול, למה דווקא הכותל המערבי? למה דווקא הכותל המערבי נבחר לתפילה? שאלה טובה. יש לה כמה רבדים או כמה נדבכים של תשובות. אני אומר פה בקטנה, שניים שלושה נדבכים שקשורים לעניין הזה של הבחירה בכותל המערבי. אבל קודם כל צריך לומר שזה לא מובן מאליו. מישהו נפל פה פקק? זה ממני נפל? לא, לא יודע. ממך. קודם כל, זה לא, קודם כל, הדרומי הוא יותר אורגינלי. קודם כל, זה לא מובן מאליו. בבקשה, תשאירו פה את המעבר פתוח, תנו לאנשים לעבור. זה מעבר? כן, זה מעבר, תנו לאנשים לעבור, תודה. אהלן. קודם כל, זה לא מובן מאליו. כשאנחנו הולכים אל המקורות ההיסטוריים, אנחנו רואים שהכותל המערבי מוזכר כמקום תפילה, לא המושג, תפה, המושג הכותל המערבי תכניק גרנטאי, אבל המושג הכותל המערבי כמקום תפילה, זה משהו שהוא לא היה מאז ומעולם. בפעם הראשונה אנחנו פוגשים אותו בסך הכל לפני 800 שנה. אצל רבי בנימין מתודלה, שמזכיר את הכותל המערבי כמקום תפילה. מה היה לפני כן? מה, יהודים לפני כן לא באו להתפלל ליד כותלי הר הבית? התשובה היא בטח שבאו להתפלל ליד כותלי הר הבית. אבל לא דווקא לכותל המערבי. בנימין מתודלה זה המאה ה-12, זה התקופה הצלבנית. לפני התקופה הצלבנית הייתה התקופה המוסלמית המוקדמת. זו תקופה שבה המקורות היהודיים העיקריים שלנו, אלה הם כתבי הגניזה הקהירית, הגניזה הקהירית בעיקר מן המאה ה-11, ושם משתמע שאם רצית להתפל בכותל של הר הבית, היית דווקא בא לכותל המזרחי. הכותל המזרחי, שערי הרחמים. אז מה קרה שהכותל המערבי נבחר כמקום תפילה? אז אמרתי, אין תשובה אחת לשאלה הזאת, אבל אנחנו כבר מבינים ש...
הכותל, איפה שהיו רחבת הכותל, היא לא הייתה תמיד כזאת רחבה. אתם יודעים, ידוע לכם שעד מלחמת ששת הימים, היא הייתה בסך הכל רחבה צרה, שמי שרוצה לדמיין איך היא הייתה עד מלחמת ששת הימים, תסתכלו את זה, ככה זה ממש נראה, בדיוק ככה. ממש הרוחב הזה. ככה זה גם נראה ברחבת הכותל המערבי, לפני שהרסו את שכונת המוגרבים שם. כן? שם פשוט, זה היה נגיש. אז בגלל זה הלכו לשם. הכותל המערבי לכל אורכו, פרט לרחבת אזור רחבת הכותל, הכותל המערבי לכל אורכו נסתם ונסתר בעקבות בנייה של מוסלמים, בעיקר בתקופה המוסלמית המוקדמת, החל מן המאה השמינית שהיא ואילך, ועלה אל תוך הדורות הבאים, בנייה שפשוט סגרה לחלוטין את הכותל המערבי. לא צריך דוגמאות, תסתכלו לשם. אתם רואים את הבית ההוא, שהוא נשען אל הכותל המערבי, הוא נשען ובעצם הוא הופך להיות חלק ממנו. גם הבית שאנחנו כרגע עומדים כרגע מתחתיו. תסתכלו, זה הכותל המערבי. הבית הזה נשען אל הכותל המערבי, וזה אומר שמי שגר פה למעלה, אז הקיר של הבית שלו, הקיר של הבית שלו זה הקיר של הכותל המערבי. אגב, לפעמים אפילו השירותים. וככה לכל אורכו של הכותל המערבי. ולכן, דווקא הכותל המערבי ההוא, משמש כמו תפילה, כי פשוט הוא נגיש, פרט למקום אחד שאיכשהו הצליח לשמור על נגישות, איכשהו, וזה המקום הזה. זה מכונה הכותל הקטן. למה הכותל הסברתי? כי זה הכותל המערבי. ולמה הקטן? ולמה הקטן? גם לא צריך להסביר. אבל בהקשר לשאלה הזאת של למה דווקא הכותל המערבי נבחר להיות מקום תפילה, אני רוצה עוד שתי דקות להרחיב, להסביר עוד משהו, עוד שתי נקודות. אתה מספר לפעמים לפני שאני הולך? מה? לך משהו? כן. סבא שלי, הוא גדל בירושלים, בתקופת המנדט הבריטי. וסיפור צעד, כאילו, שלא קשור לתקופת המנדט וזה, כשסבא שלי מספר, כשהוא היה נער, הבריטים היו עושים חיפוש על היהודים, לראות מי מביא שופר. והוא מספר שתמיד איכשהו הצליחו להבריח שופר ולתקוע בתוך הכותל. תמיד בצאת יום כיפור, בימים נוראים, כשהיו מביאים שופר, איכשהו היה מצליח מישהו להבריח שופר לתוך הכותל. יפה מאוד. יפה מאוד, שחר. והיה... וזה למה... כן. ירושלים, אני אומנם לא גדלתי בירושלים, אבל הרבה מהמקומות שאני נמצא בעיר העתיקה, אני אשכרה מזהה מהסיפורים של סבא שלי. איזה יופי, זה נפלא. תודה רבה. נפלא, נפלא, יפה מאוד. היהודים נמנעו... והיה פה יהודי, יהודי שקראו לו... היה המון מגבלות על היהודים. כן, היה יהודי שקראו לו הרב משה צבי סגל, שנכלל זה. אז אני רוצה גם לחזור לעניין של ה... בואו נצא לרחבה, יהיה גם קצת יותר אוויר קצת, בואו. טיפה יותר אוויר. רק להבין, אם כאן היה בעצם חשוף, וגם בזזור של המוגרבים היה חשוף, למה שם הזה היה בעיקר מקום של התפילה ופה פחות? נגישות, נגישות. כי פה זה... כי פה זה משהו. כן, מישהו שלח לי. זה מהמח כמה. מדהים. מה נגישות? למה לא עלו להר הבית? כי לכאן זה מסוכן, אנשים מפחדים, אנשים לא חושבים. מסוכן. שם יותר... זה הרבה יותר קרוב לקודש הקודשים. יפה, תכף נדבר על זה. למה לא נתקרב? אוקיי, אני חוזר אל המיקרופון. אני חוזר אל המיקרופון, ואני חוזר לשאלה, למה דווקא הכותל המערבי? אז אני רוצה לנו פה שני, להתראות, להתראות. תודה רבה על התוספת החשובה שאתה הוספת לנו. תודה רבה. הם מימי עזה, הם גרעין שיושב בימי עזה. אני קורא להם. הם חבר'ה, באו מפה. הם 40 חבר'ה בנוער, ויש שם 5 משפחות, ושנים באוהלים. כן. אחר שם קריאה שלהם. כן. עכשיו, בעניין הזה אני רוצה להוסיף שני מטבחים, שני סוגים של מטבחים. הם לא נוהגים לא לאכול בשר בשבוע שחל בו. שני סוגים של הסברים. קודם כל, אתם יודעים, כתוב בגמרא, גם בבלי, גם ירושלמי, הלכה מפורסמת, שאומרת שכל יהודי, כל מקום שנמצא בעולם או בירח, לא משנה איפה, הוא מתפלל לאן? לארץ ישראל. כן? ואגב, זה מעניין ההבדל בין אהובה ומתרבה של ירושלמי, האם מכוון את גופו לארץ ישראל או את ליבו לארץ ישראל, זה מעניין ההבדלים. אבל עכשיו, אם הוא ניסה בארץ ישראל, לאן מפלל היהודי? ירושלים. אם הוא ניסה בירושלים, לאן? לכיוון בית המקדש.
אם הוא נמצא בהר הבית במקום המקדש, לאן הוא מתפלל? קודש הקודשים. אם נמצא בקודש הקודשים, לאן מתפלל? לשמיים. מה, הוא שוכב על הגב ומתפלל למעלה לשמיים? אז תתפלו. אחרי ששחררנו את הר הבית במלחמת ששת הימים, אז הוצבו שם למעלה חיילים בכיפת הסלע. ואחד החיילים שלח שאלה לרב הראשי לצה"ל, הרב שלמה גורן. שאל אותו, אני בכיפת מקום המקדש, אני פה במקום המקדש, לאן אני מתפלל? מה נעלו, מה נעלו הרב גורן? תתפלל לכיוון מערב. למה? כי השכינה במערב. הביטוי הזה, השכינה במערב, הוא ביטוי שקצת קשה להסביר אותו בכלים הגיוניים, כי זה לא כל כך קשור להיגיון. כלומר, זה יותר מיסטיקה מאשר היגיון, אבל המסורת באופן כללי מזהה את מקומה של השכינה במערב. זאת אמירה שאני לא יודע להסביר אותה, אבל זאת האמירה. והמשמעות היא שהשכינה, השכינה זו אותה השראה רוחנית שגלתה עם חורבן בית המקדש. הכיוון, אמור לחפש אותו בכיוון מערב. בית המקדש היה מכוון בדיוק בין מזרח לבין מערב, כך שה קודש הקודשים היה בחלק המערבי ביותר של בית המקדש. הווה אומר שהכותל המערבי הוא הכותל הקרוב ביותר למקום המקדש. קודש הקודשים של בית המקדש. ולכן, קודם כל, הוא חשוב כי הוא קרוב. קודם כל, קרוב פיזית. עכשיו תראו, התרשים פה כבר יש לי תרשים, אבל זה בחושך לא יהיה רלוונטי. בואו נגיד שזה רחבת הר הבית, הדבר הזה. אוקיי? כאן הכותל המערבי. בית המקדש נמצא פה, מקום המקדש. עכשיו, אמרנו שיהודים מכל העולם מתפללים אל המקום הזה. עכשיו, אם אני עומד ברחבת הכותל ומתפלל, ברחבת הכותל המוכרת, אני עומד פה, נכון? מקום המקדש הוא פה. אני לא יודע מה קורה בעזרת נשים, כי לא הצצתי. אבל אני יודע אצל הגברים, רוב האנשים מתפללים ככה לכיוון הכותל ישר. ככה נוהג, איך אומרים בישיבות, ככה האוילם נוהג. ככה האוילם נוהג, מתפלל ישר. האמת היא, מי שמתפלל ישר, מתפלל לאן? לא נעים להגיד. לא נעים להגיד, אבל כן, לכיוון אל-אקצה, לכיוון המסגד. האמת היא שמקום המקדש נמצא שם, ולכן צריך להתפלל ככה באופסייד. אני באופן אישי מקפיד על זה, אבל אני יודע שאני די משוגע יחסית, כי אף אחד לא עושה, לא יודע אף אחד, אבל הרוב לא עושה ככה. גם לא הרבנים הגדולים דרך אגב. כן? שרוצה להכין, ידרים? לא יודע, לא יודע, אבל ככה זה. אבל מקום, זה כיוון מקום המקדש. עכשיו, לכן מי שנמצא שם, מה? אל-אקצה זה יותר ימינה. אני אומר שזה מי שנמצא ברחבת הכותל. יותר ימינה מה... נכון, קצת, נכון. גם מי שנמצא ברחבת הכותל. אז אני אומר... יותר ימינה מהגשם. אז הוא, בשביל להתפלל לכיוון המקדש, הוא צריך טיפה לסטות שמאלה. אוקיי, מה זה אומר? אני חוזר לדבר הזה. מי שעומד כאן, הוא צריך בדמיון שלו למתוח קו דמיוני עד למקום המקדש. בגלל שהקו הוא אלכסוני, אז הוא גם יותר ארוך. זה יוצא בקו אווירי סדר גודל של 100 מטר בערך. אבל אם הייתי פה, מתפלל פה בכותל המערבי פה, לכיוון מקום המקדש, הייתי קודם כל מתפלל ישר, וגם הקו היה יותר קצר כי הוא קו ישיר, הוא לא קו לחצוני. וזה מה שקורה במקום שנמצאים כרגע. אנחנו נמצאים בערך מול מקום המקדש, פחות או יותר פה, והקו בינינו לבינו הוא סדר גודל של משהו כמו 60 מטר. לכן, במובן הזה שאמרתי לפני רגע, אנחנו נמצאים במקום הכי קרוב פיזית לקודש הקודשים, מכל היהודים שבכל העולם שמתפללים כולם לכיוון הזה. אנחנו הכי קרובים. פרט למי? פרט למי שמתפלל בתוך הר הבית, אבל כרגע בכל מקרה הר הבית סגור. אז אין כרגע מישהו כזה. אז שאלנו למה דווקא הכותל המערבי? אז הנה עוד תשובה. אבל אני רוצה פה לדייק עוד דבר אחד. ואני אעשה את זה בלי מקורות, המקורות פה בתיק אני לא אציע, זה לא כבר, זהו, הזמן נהלך. אבל אני אגיד ככה, הביטוי הזה, השכינה במערב, הוא ביטוי שמוכר, יש לו כמה הקשרים, מוכר בעיקר בהקשר הזה מהמדרש. המדרש מספר, אני מספר בלשוני החופשית, המדרש הוא בארמית, יש לו כמה מקבילות, אבל אחת, אני לוקח גם מהגרסה של איכה רבה, אותו מדרש של מגילת איכה, שנקרא אותו מחר, הרי מחר בערב. מותר לקרוא רק דברי קינות וחורבן. מספר המדרש על הימים או על השלב של שירושלים כבר חרבה, בית המקדש נשרף, וטיטוס קורא לארבעה מפקדים שלו, ארבעה קצינים דוכסים בלשון המדרש.
הוא אומר להם, אני כבר אספר את הדברים בלשוני הדלה, ככה בשביל לקצר. הוא אומר להם, תקשיבו חברים, היה הכי כיף. הרגנו את היהודים, שרפנו את בית המקדש, איזה סבבה. ועכשיו מה? נשאר ארבעה קטלים של בית של הר הבית שעומדים עדיין על טילם. לכו תהרסו אותם. אתה הולך לכותל הצפוני, אתה דרומי, אתה לאומי, אתה מזרחי. וכל אחד הולך למשימה שלו. מי שקיבל את הכותל המערבי להרוס אותו, מפקד בשם פנגר, כך מספר המדרש, הולך, והוא היחידי שלא מבצע את המשימה. ואז קורא לו טיטוס ללשכה, ואומר לו, תגיד לי, מה נראה לך? פה זה הצבא הרומי. אתה יודע מה קורה למי שמסרב פקודה, מי שלא מציע משימה? אומר פנגר, תקשיב טיטוס, אדוני היקר, את פשוט, אתה יודע שבעוד 2000, אני אסתגל את זה ישוני, אתה יודע שבעוד 2000 שנה יבואו לפה מבקרים, נסו להגיד כמה גדול היית, טיטוס, כמה עצום היית, מה הרסת? מה הוא יראה להם המדריך? יראה להם אבנים זה? השארתי משהו כדי שיראו מה הרסת. אומר טיטוס לפנגר, תירוץ מאוד יפה, מאוד מעניין, אבל פה זה הצבא הרומי. והוריד לו את הראש. והשאלה היא באמת, למה פנגר לא ביצע את המשימה? אז האמת היא שאין ספק שהמסורת העדיפה להתפלל בכותל המערבי בגלל הסיומת של הסיפור הזה. והסיומת היא כזאת, ועכשיו אני אומר המדרש בלשון הזאת, עד עכשיו סיפרתי בלשוני, אומר המדרש, כך אומר המדרש, מכאן נשבע הקדוש ברוך הוא לכותל המערבי שלא יחרב לעולם. למה? כי השכינה במערב, כך אומר המדרש. אין לי ספק שהמסורת היהודית לדורותיה קידשה את הכותל המערבי כמקום תפילה בגלל זה. כי הכותל המערבי לא חרב בגלל שהקדוש ברוך הוא נשבע לו, כי השכינה במערב. אבל באמת שאתה קורא את המדרש הזה כמו שצריך, אתה אומר רגע, הכותל המערבי כן חרב. נכון, באמת, לא כולו חרב, הנדבכים התחתונים, זוכרים שראיתי לכם ברחבת הכותל. גם פה, אם היינו יכולים להעמיק למטה, היינו רואים את הנדבכים ההרודיאנים. אפשר לעשות את זה. אנחנו כרגע עומדים על הראש של מי, שמי שולט במנהרות הכותל, מתחתנו. הוא רואה את הנדבכים ההרודיאנים, אנחנו רואים את הנדבכים המשופצים של ימי הביניים או מתי שזה היה. זה לא הכותל ההרודיאני, אבל הכותל המערבי חרב. לא כולו, אבל חרב בחלקו. ואם כבר, אז תהיה הוגן, תהיה פר. הכותל הדרומי אותו דבר, נדבכים תחתונים והעליונים חרבו. הכותל המזרחי אותו דבר, שם אתה גם רואה נדבכים הרודיאנים, שם אפילו אותו רכש מונעים, וגם שם העליונים הם חדשים. הכותל הצפני אותו כנראה, יש שם חלק קטן של הכותל ההרודיאני. אבל זה נכון לגבי כל הכתלים, מה הכותל המערבי הוא לא מיוחד בכלל באמת. כל מי שמבקר בירושלים יודע שהמדרש כאילו לא אומר לנו את הנתונים, איך לומר, לא יפה. זה לא נתונים אמיתיים, אז מה הולך פה? האמת היא שהמסורת שזיהתה את השכינה שלא זזה מהכותל המערבי, מהכותל הזה, האמת היא שהמסורת, תשאירו שמעבר פתוח, תודה, המסורת קצת לא דייקה במדרש. כי המדרש, אם מי שקורא אותו טוב, רואה שכתוב, נשבע הקדוש ברוך הוא לכותל המערבי של בית המקדש שלא יחרב לעולם. וכאן נמצא המוקש, הפאנץ'. כי מה זה? הכותל המערבי הזה הוא מה? של מה? של הר הבית. הכותל המערבי של בית המקדש זה לא זה. מהו הכותל המערבי של בית המקדש? הוא עוד אחד פנימה שהוא מה? מה הוא בבית המקדש? דופן, קיר. של מה? של קודש הקודשים, זה החלק המערבי ביותר. אומר המדרש, תדע לך, הכותל המערבי של בית המקדש, אומר, קודש הקודשים, נשבע לו הקדוש ברוך הוא שלא יחרב לעולם. עכשיו תדברו, תשאלו רגע. לא חרב לעולם. הרי מי שמבקר בהר הבית לא רואה אפילו, לא רק נדבך, לא רואה כלום. מה אתה כאילו מספר לי שלא יחרב לעולם? אבל צריך לזכור שתפקידו של המדרש הוא לא להיות חומר לארכיאולוגיה או לסיורים של עמיתים לטיולים. תפקידו של המדרש למסור רעיונות, למסור מוסר השכל, לפעמים הלכה, יש מדרשי הלכה, יש. תפקידו של המדרש הוא להיות מה שעושה בית מדרש, בגלל זה נקרא מדרש, בית מדרש. ובעצם יש פה רעיון מאחורי הדבר הזה. הרעיון הוא מי שאמר את המדרש הזה, הוא יגיד לנו, אתה אל תספר לי אם קודש הקודשים נמצא או לא, אני אספר לך, אני מכיר את זה יותר טוב ממך, אני חייתי באותה תקופה. אני יודע שקודש הקודשים לא שרד, אפילו לא קיר אחד. אבל אני רוצה לומר לך, אומר המדרש, שתדע לך, שגם אם אתה לא רואה בעיניים שלך
את קודש הקודשים, תדע לך שהוא שמה. הוא לא חרב כי השכינה לא עזבה אותו. זה לא משנה אם הקיר נמצא, הקיר פיזית, זה לא שיעור ארכיאולוגיה. אם אתה לא רואה את הקיר, אתה לא רואה את הקיר, זה לא משנה. השכינה לא עזבה את המקום והמקום לא חרב. וזה עיקרון קודם כל רעיוני. זה אומר, זה אומר לנו היהודים, בערב תשעה באב, שגם אם אנחנו רואים שבית המקדש איננו במקומו, ויהודים מתפלל לבינה לבית המקדש, אז תדע לך שבית המקדש שמה. הוא רק צריך, הוא שמה, פשוט אתה לא רואה אותו בעיניים, אבל מבחינת השכינה, הקדושה שלו, והמשמעויות שלו, ומה שאפשר להפיק ממנו, הוא שמה. הוא שמה. כן, זה כבר בעיה טכנית, אבל הוא שמה. עכשיו, השאלה היא פה היא לא רק הלכתית, לא רק רעיונית, היא אפילו הלכתית. למה הלכתית? בגלל שיש מחלוקת עוד מתקופת, עוד בגמרא, והיא נמשכת עליי לראשונים ולאחרונים עד ימי נועם, יש את המחלוקת הזאת. האם השכינה עזבה את מקום המקדש עם החורבן או לא? כי אם השכינה עזבה, אז המקום הזה לא קדוש, ואז מבחינה הלכתית, גם אם אתה לא מקפיד בכלל על טהרה וכלום, אתה יכול להיכנס להר הבית בלי שום מגבלות הלכתיות, כי אז השכינה עזבה אותו, אין לו קדושה. כך פוסק הראב"ד, רבי אברהם בן דוד, בן מחלוקתו של הרמב״ם. הרמב״ם חולק עליו, ובאמת לא נפסק הלכה כמותו, נפסק כמו הרמב״ם, כלומר שהשכינה לא עזבה את המקום הזה. אבל זה נושא של שאלה הלכתית, שיש לו משמעויות. כן? ואם אני חוזר למה שבו התחלנו, שאלנו למה דווקא הכותל המערבי, וזה גם הכותרת של הסיור שלנו הערב, כן, השכינה לא עזבה את הכותל המערבי, אז באמת, הביטוי הזה הוא לא אמור על הכותל המערבי הזה, הוא אמור על גבי כותל המערבי של בית המקדש, אבל המסורת זכרה אותו את הביטוי הזה, ובאמת הלבישה אותו על הכותל הזה, וזה היה מספיק בשביל המסורת, בשביל יהודים שיבואו להתרפק על הכותל הזה ולהרגיש שהשכינה נמצאת במקום הזה. להם זה הספיק, כל התחכמות שעשיתי כרגע, זה לא עניין את היהודי הפשוט שבא להתפלל פשוט בכותל המערבי. זהו, אנחנו מכאן רוצים על הדרך לכיוון רחבת הכותל חזרה עוד איזה משהו שאני רוצה להשלים אותו כי זה פינה שפתחתי ולא סגרתי, אז על הדרך תוך כדי הליכה, ולא, לשם כבר לא נספיק, זה עבוד. אבל לשאר השלשלת אני רוצה להגיע, ו... נכון, אז זה מה שאני רוצה לעשות כרגע, כן. נראה לנו הזמן, אבל השוק הזה הוא שוק ממלוקי מ-1337, כמו שהוא 700 שנה, עם החנויות, עם הקירוי למעלה, וכאמור, בתי המרחץ שהיו חלק ממנו בכניסה לשוק, וכמובן גולת הכותרת זה שער הכותנה שמוביל להר הבית, כרגע הוא סגור, אבל השער הזה פתוח ביום יום. לא ליהודים, אבל אפשר להציץ מפה פנימה אל הר הבית. הם נכנסים חופשי חופשי? המוסלמים כן. בואו, אנחנו ממשיכים. יוצאים אל רחוב הגיא. שמתי לב שעלינו מרחוב הגיא, לפני שלא נכנסו לרחבת הכותל, אלא עלינו במדרגות, לאן? אל רחוב השלשלת. בניגוד לרחוב הגיא שהולך מצפון לדרום, כלומר משער שכם לכיוון רחבת הכותל, שער ההשפעות, רחוב השלשלת הוא מזרח מערב, כלומר אם היינו הולכים מכאן עכשיו ישר, 5 דקות היינו מגיעים לשער יפו. בהמשך הרחוב היה נקרא רחוב דוד כבר, אבל לא משנה. כן, הרחוב הזה הולך ישר, וגם הוא עובר על תוואי של רחוב רומי, מהעיר הרומית אילה קפיטולינה. אבל, כאן אני חוזר לכל מיני פינות שפתחנו קודם, והיה חשוב לי לסגור אותן. שימו לב, סליחה. שוב הנה התרשים הזה של העיר, מימי בית שני, ושוב, אותו גשר שעובר מעל הגיא, כן, בדרכו מהעיר העליונה, מהעיר העליונה, תודה רבה, מהעיר העליונה אל עבר הר הבית. אז אנחנו כרגע נמצאים על הגשר הזה. בתחילת הסיור או בחלק הראשון שלו היינו מתחתיו. הראיתי לכם את המעבר שאנחנו הסברנו מתחת לגשר, וגם הסברנו את המשמעות של המגנה הטופוגרפי, הגיא, יש פה את הגיא, זה עמק שבעצם מפריד בין הר הבית לבין העיר העליונה. ואנחנו נמצאים כרגע על הגשר הזה. עכשיו תגידו, מה זה, מה אני אספר לכם על הגשר? יש פה בתים, רחוב, סתם רחוב. מה יש פה גשר? זה סתם רחוב. כן, זה סתם רחוב כי הוא נבנה משני הצדדים עם השנים והיום כבר אי אפשר לראות שזה גשר, אבל האמת שהרחוב הזה הוא באמת גשר. ומתחתנו נמצא אותו מעבר סתרים שעמדנו פה בתחילת הסיור, ובהמשך נמצאת קשת ווילסון, אותה קשת שעומדים כרגע עליה. קשת ווילסון
שמובילה אל שער להר הבית. השער הזה, בניגוד לשער הברזל ושערים אחרים, זה שער מימי הבית השני. לא מה שרואים בעין, מה שרואים בעין זה צלבני. העמודים הדקים האלה, הכותרות היפות, זה צלבני. גם שם רואים, בצד השני של השער. זה צלבני. אבל השער הצלבני יושב על מקומו של שער מימי הבית השני, וזה הכותל המערבי. האבנים האלה מבנה הכותל המערבי לכל דבר ועניין. נקרא השער מימי. השער בימי הבית, בימי בית שני אנחנו לא יודעים. אנחנו... כיפה נושא אחד מארבעה שערים בכותל המערבי. אבל איזה הוא? איזה היה? אני לא יודע. ארבעה שערים הוא בכותל המערבי. כן, המשנה אומרת שיש אחד, אבל יש ארבעה. עכשיו אתה צריך לבחור. אז אני לא יודע אם זה קיפנוס. עכשיו, השער הזה, כאמור, על השער הזה לא רק עברו אנשים אל הר הבית, אלא אתם זוכרים, גם עברה אמת המים. זוכרים שהסברנו את זה? נכון. שאמת המים נכנסת מפה להר הבית. נכון. וזאת האמה שהזינה את הסביל שראינו ברחוב הגיא וגם את החמם, נכון? אז אני כבר לא רוצה להסביר כלום. סתובו אחורה ותראו מה. סביל, עוד פעם סביל עותמני, עוד פעם סרקופג רומי, אותו פטנט בדיוק. הפעם עם פרח יפה למעלה שהוא כנראה נשדד מאיזה מבנה צלבני, טוב. אבל חוץ מזה זה אותו רעיון, אותו סביל. אלן. אותו סביל, והסביל הזה ניזון מאותם מים. זהו, אז אני כבר לא צריך להסביר כי הסברנו את זה כבר. עכשיו ברור מה הסביל עושה פה. דבר אחרון ודי, שוב מבנה ממלוקי, שוב מפני הבנייה. עם האבנים משתלבות. עם הארגלטלים האלה, הפעם כבר רואים מה שלא ראינו קודם, זה מין חצאי קולחיות כאלה, בקשת שלמעלה, מין קולחייה כזאת, זה בניין, ממלוקי, שבמשך מאות שנים שימש בית המשפט השערי של ירושלים, בית המשפט המוסלמי של ירושלים, מהמאה ה-14 עד מלחמת ששת הימים, כאן היה בית המשפט של השערי של ירושלים, לכן הוא גם נקרא מחכמה. חכם זה משפט או חוק, אבל גם הוא קרוב למילה חוכמה. למה נכנסים? לא שלנו. לא, אני יודע שלא שלנו, אנחנו ביקשנו, התחננו להיכנס, לא נתנו לנו. מה יש שם? מחכמה? כן, זה המחכמה. כנראה מישהו ממשפחה או משהו, או מישהו מהשוטרים לפנים. בקיצור, במקום הזה יושב היום בסיס של מג"ב, ו... הבניין הזה פונה, הראיתי לכם שהיינו ברחבת הכותל, פונה אל רחבת הכותל. גזלתי לכם בחוסר אלגנטיות חצי שעה. אני מודה לכם על ההקשבה. תודה רבה. הלאה. הן הולכות למשהו כנראה שקשר לבית שני, אבל... זה יורד לגשר. יורד לגשר, אבל זה חלק מפעל יותר גדול. תודה רבה. תודה רבה לכם. שלשלת בגלל שלפי מסורת מוסלמית, שלמה המלך שהיה חכם מכל אדם. ישב פה ושפט בבתי בית המשפט שלו, בטח קשור למחכמה, והוא, היה לו בא שתי נשים, ואחת אומרת, הילד שלי והשנייה אומרת הילד שלי, אז מה הוא עושה? מחזיק שלשלת ביד, ואז השלשלת נוטה למי שהצדק איתה. זהו, זה קרה פה, או שלא. זה וילסון, נכון?